עוברים עכשיו ליערה זרד במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שרי יקר. אמרת, אנחנו כאן במשכן, נגיד יש פה דרמה כפי שדיווחת, נעסוק עכשיו בהרחבה, פתיח, מתחילים. שלום חברים, תודה שהצטרפתם, שלום לירי גלר. אהלן, צהריים טובים, אחר צהריים טובים. שלום לאתרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון. שלום, שלום וברכה. טוב, נעים מאוד. דרמה פוליטית. דרמה פוליטית, רגעים מאוד מאוד קשוחים במליאה נקרא לזה. יש עתיד בעצם, זה סוג של ניצחון, צריך להגיד לאופוזיציה. כן. ומבוכה מאוד גדולה לליכוד. אוקיי. לפחות בהתחלה, רגע, אפילו אם בסוף ההחלטה השתנתה, אז לפחות ברגעים הראשונים שלה, כן, יש פה איזושהי מבוכה, שבעצם בגלל סיכום של הליכוד ושל כחול לבן, סוג של היתר, שנותנים לכחול לבן לא להצביע על אותה הקמת ועדת חקירה בפרשת הצוללות, הם בעצם לא מגיעים למליאה, ובעקבות זה ההצעה נופלת. אז א', יש צריך להגיד שיש פה איזשהו סיכום גם, איזשהו היתר של הליכוד לכחול לבן בכלל לא להגיע להצבעה הזאת. ואחרי זה בעצם כבר עוברים לשלב הבא, ואז מה שאת אומרת זה בעצם הניצחון, שכבר היו"ר על כל מיני סעיפים, את רוצה שאנחנו נרד לכל הסעיפים? כן, כן, תכף ניכנס לפרטים, נתחיל לאפס. לפרטי הבלגן. חברת הכנסת תמר זנדברג מגישה הצעת חוק להקמת ועדת חקירה בעניין הצוללות. במקביל מוגשת הצעת חוק, זה בנפרד, אבל להקמת ועדת חקירה בעניין ניגודי העניינים של השופטים. אמרנו שיהיה פה היום דרמה, היום חברת הכנסת איילת שקד, יו"ר ימינה, מודיעה שזה יורד מסדר היום. בהבנה שלי שיש תיאום עם הליכוד בעניין הזה. אז זהו, הם מכחישים, הם לא רוצים להראות לא בליכוד ולא בימינו שיש איזשהו שיתוף פעולה בין שני הצדדים, ולכן הם אומרים, אנחנו... אני צריך להסביר את הדיל. יש פה שתי ועדות חקירה שעלו היום, פרשת הצוללות וניגוד עניינים של השופטים, ואז הם אומרים, אם הליכוד מצביעים נגד פרשת הצוללות, אז כחול לבן מצביעים נגד בוועדת השופטים, וזה איזשהו דיל. והם ימינה ואומרים, אנחנו רוצים להרוס את הדיל, כדי שבשבוע הבא הח"כים יצביעו לנו בעד, ולא יצטרכו להיות כפופים למשמעת הקואליציונית. שלא יהיה תלוי אחד בשני, כן, הסיפור בדיוק. הזה. בכל אופן היום, כפי שאת אומרת, עולה הצבעה. את יודעת מה, בוא נראה את הקטע במליאה של באמת, היה שם איזשהו דין ודברים. מי שניהל את הישיבה זה חבר הכנסת מנסור עבאס, והוא, יושב ראש הקואליציה אומר לו... כן, מיקי זוהר בעצם פונה אליו ואומר לו, אני רוצה שתהיה הצבעה שמית. הוא אומר, אני לא שמעתי, לא הקשבתי, לא ראיתי, ובעצם, ולא מכריז גם על הצבעה, ובעצם מחליט שהולכים על הצבעה. בליכוד אומרים שזה סוג של מחטף, והנה... בוא נראה את הקטע מהמליאה. לא, אני מחכה לתמר זנדברג. הגיע? איפה זה? בבקשה, אתם יכולים להצביע. הצבעה שם? לא. מה? מה? אבל לא הודעתם לי. ביקשת אחרי שהפעלתי את ההצבעה. תבדקו את זה. טוב, היה שם דברים של מנסור עבאס שאומר, אנחנו בודקים את העניין של ההצבעה. נכון, ובעצם בשלב הזה האופוזיציה רותחת, אין מילים להגיד, מתחילים לצעוק בושה, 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 אתם מכרתם, מוכרים את ההצבעה, ובעצם מחרימים את ההצבעה השנייה. בשלב הזה נכנס יושב ראש הכנסת ואומר, אנחנו הולכים להצבעה שמית, כפי שביקש יו"ר הקואליציה מיקי זוהר, וזה מה שקורה, ואז בהצבעה השמית בעצם האופוזיציה מחרימה, והיא עוברת, ההצעה לא עוברת, 44-0. 44-0, ואמרנו, האופוזיציה החרימה. האופוזיציה החרימה, יצא החוצה. אבל זה לא נגמר. מה קורה אז? מה, האופוזיציה לא תושב בשקט? אומרת תמר זנדברג, אני הולכת לייעוץ המשפטי לבדוק האם מותר ליושב ראש הקואליציה בכלל לבקש הצבעה שמית. דבר ראשון, האם צריך באמת להכריז הצבעה? הולכים עכשיו, עוברים סעיף, סעיף בתקנון. במקביל, מנסור עבאס נפגש עם יושב ראש הכנסת יריב לוין. אתה עוקב, ארי? אתה עוקב? חבר'ה, זה כלום, זה סיפור של חצי שעה, כן? זה סיפור של שעה, אבל אנחנו... אבל זה דרמה... לא, זה דרמה כי זה... גרמן כדי להגיד את אותך. כי זה הולך לבגץ, כן. כן, זהו, כבר גילית... כבר גילית הסוף. אבל באמת, אחרי השיחה, מנסור עבאס אומר, באמת לא שמעתי, אני מצטער, הוא ביקש הצבעה שמית, ולא הכרזתי על זה, ובעצם מודה שהייתה פה איזושהי תקלה וטעות. שוב, המשותפת עוזרת לליכוד, מי שרוצה לראות את זה בצורה
הפוליטית הזאת, ככה באופוזיציה רואים את זה. טוב, אני קצת מפרידה את מנסור עבאס אגב. בכמה זה עבר בסיבוב הראשון? 26-24. זה אפשר להגיד על חודו של קול, לא? בוא נראה את הדברים של יריב לוין. ניצחו ב-45 אחרי זה. בוא נראה את הדברים של יריב לוין, יושב ראש הכנסת. היום מתרחש במליאת הכנסת אירוע חמור מאוד. ניסיון לחטוף הצבעה בניגוד לתקנון, תוך רמיסת כל הכללים בכנסת. כאשר מתבקשת הצבעה שמית, יש חובה לקיים אותה. כאשר מתבצעת הצבעה אלקטרונית, יש חובה להודיע מראש מהו נושא ההצבעה, ולאפשר לחברי הכנסת לשבת במקומם ולהצביע לפני שההצבעה מתקיימת. שני הדברים הכל כך בסיסיים האלה לא התרחשו במליאה, בניסיון בוטה, לא מכובד, לחטוף הצבעה. אני לא אאפשר לחטוף הצבעות במליאת הכנסת, לא אאפשר לרמוס את התקנון, אקפיד על הכללים, לכן המחטף בוטל, קיימה הצבעה מסודרת, ותוצאותיה הן המחייבות. טוב, אלה הדברים של יושב ראש הכנסת יריב לוין. לאן זה הולך? נראה לי אתה רטוח, לאן זה הולך בו? אני אגיד שלושה דברים רק לסיכום. א', יריב לוין מקבל בעצם את זה שבאמת ההחלטה, ההצבעה לא הייתה כדין, ולכן הוא לא מקבל את ההצבעה הראשונה, ובעצם ועדת החקירה לא מאושרת ולא תקום, זה דבר אחד. הדבר השני זה, תמר זנדברג לא מסתפקת בזה, ופונה ליועץ המשפטי של הכנסת, שאם אני מבינה, די תומך בעמדת היו"ר. שנייה, זה, והדבר השלישי זה, שבמידה ושני הדברים האלו גם לא יתקבלו עליה, אז הולכת להגיש בגץ ביחד עם עמותות שמאל. כן, קודם כל אני מבינה שהתנועה לאיכות השלטון כבר על הסיפור הזה, כבר אמרה שהיא תעתור, ראיתי גם את ההתייחסות של עורך דין תומר נאור. אני, ממה שאני מבינה, היועצת המשפטית של הכנסת היא ממלאת מקום, היא טוענת שההצבעה, הביטול של ההצבעה הוא חוקי והוא נכון, אבל עכשיו הם טוענים שהיא ממלאת מקום, אז זה לא מספיק. היא אומרת שליור יש סמכות לבטל בעצם את ההצבעה הקודמת. זאת בעצם השאלה. האם היור בכלל יכל לבטל את ההצבעה? לבטל הצבעה בכנסת זה דבר, אמרנו דרמטי, זה באמת דרמטי, זה לא דבר שקורה. זה לא דבר שקורה כל יום. לא ככה בהינף יד מבטלים הצבעה של הכנסת, עם כל הכבוד לחשיבות פרשת הצוללות והרצון של נתניהו שהיא לא תקרה. אבל בסוף זה הדיון, ולכן היא אומרת, ליור יש סמכות, ולכן הוא הסכים, יכל לעשות הצבעה שנייה. זה יגיע לבגץ, ברור, זה לא שאלה בכלל. והמשמעות היא שתקום ועדת חקירה בעניין הצוללות. אגב, כבר מנדלבליט קבע שאין פה עניין וכו' וכו', האופוזיציה לא מוותרת, זה קצת ערעור על המקום של מנדלבליט. אז זהו, תראי, אז דווקא כאן זה יכול להיות קטע מאוד מעניין. קודם כל, אנחנו נדע, זה יגיע לבגץ, ואנחנו נדע כמה בגץ רוצה לשחק בתוך המשחק הזה, כי אנחנו יודעים שהוא משחק בתוך המשחק הפוליטי. וכאן, כמו שאת אומרת, בגץ יצטרך לקחת גם את השיקול של מנדלבליט. זאת אומרת שמנדלבליט זה שקבע ש, ועד כמה, אנחנו גם צריכים לחכות ולהמתין לראות עד כמה מנדלבליט זה יפריע לו או לא הדבר הזה, כי יכול להיות, לגמרי. טוב. כי נקודת ההנחה רק במילה שבפרשת הצוללות יש עוד אנשים ש... אני חייב לקטוע אותך שנייה, אנחנו נשלים אחרי הפרסומות. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, ארי, חזרנו. קטעתי אותך, תשלים את הדברים. טוב, צריך להגיד, ניצחון לאופוזיציה בעניין הזה. כן. צריך להגיד, אין שום סיבה שהקואליציה לא תארך כמו שצריך, ו... אז הטענות למיקי זוהר, אני מבין. אני לא יודעת. אבל מודה היושב ראש, והוא מהמשותפת, לא תגידי מהימין, שהטעות הייתה שלו, אז בסדר, טעויות קורות, וזה ההסבר לפדיחה. תוקנה, אבל תהיה חגיגה תקשורתית על העניין הזה. ויהיה מי שינצח. אומרים לי שהמיקרופון בסדר, אז אנחנו... תשמע, איילת שקד בהצבעה השנייה לא רצתה להשתתף, אמרה שהיא לא משתתפת, ככה זה מה שהיה במליאה. לא מובן לי, על עניין הצוללות, צריך להגיד, ההצבעה השנייה, האופוזיציה התנגדה להשתתף בה, ולכן הקואליציה ניצחה ב-44-0, התרה אמרה את זה. לא ציפינו למהלך הזה, ואני צופה פה
מאבק גדול של האופוזיציה בהמשך לדבר הזה. זה כן, אבל נגיד, רק נגיד מילה על איילת שקד. תראה, אני לא חושב שאיילת שקד וימינה ונפתלי בנט צריכים על כל הצבעה שיש, שצריכים לבוא ולהתייצב לטובת הקואליציה. אנחנו מבינים שהם באופוזיציה, מבחינת, אתה יודע, את הצדדים לא הסתדרו, בסדר, גם זה קורה. אבל זה לא אומר שהם עובדים עבור הקואליציה, אלא בדברים עקרוניים. וההצבעה של בנט לטובת לפיד, ועכשיו ההצבעה של שקד, וזה לא צריך כל הצבעה טכנית להפוך אותה למהות. ומה שבסוף חשוב זה לדעת אם הם בגוש הבא יהיו לימין או לשמאל. כל היתר עדה זה משחקים פוליטיים, היא רוצה לוועדה שלה והיא צריכה לשחק את המשחק הזה. תקשיב, אנחנו עוברים עכשיו לראות קטע של יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד. לאחר, יש לנו עוד שיח מעניין מאוד על המחאות. מסתבר שהמחאות בירושלים אושרו אפילו עד 20,000, ככל הנראה זה הולך לשם, ויהיו שם אפילו הופעות. זה משהו מדהים, אנחנו נדבר על זה אחר כך בהרחבה. בוא נראה את יאיר לפיד ונמשיך. שמונה שנים אני חבר כנסת. מעולם לא בוטלה הצבעה אחרי שהכנסת הצביעה. מעולם. אין דבר כזה. דיברתי עם ותיקי הבניין, אף אחד מהם לא זוכר אירוע כמו שהיה היום. בכל תולדות הכנסת לא קרה גם שיושב ראש הכנסת מבטל הצבעה שלא הוא ניהל. אם אפשר לבטל ככה הצבעות, אפשר לסגור את הכנסת. לא צריך אותה יותר, אנחנו סתם תיאטרון כדי שנתניהו יוכל להסתובב בעולם ולטעון שאנחנו עדיין דמוקרטיה. מי שמבטל כך את ההכרעה הדמוקרטית של הכנסת מכין את הרקע לבטל גם הכרעות של בית המשפט. מי שמבטל ככה את הדמוקרטיה הישראלית חצה את כל הגבולות. הממשלה עשתה את זה כי זו פרשת הצוללות. נתניהו ידע בדיוק מה הוא עושה. הוא ידע בדיוק למה הוא עוצר קבינט קורונה באמצע דיון כדי לחסום הצבעה על פרשיות השחיתות שלו. אם תהיה ועדת חקירה לצוללות, היא תגיע לנתניהו. הוא מסובך מעל לראשו בפרשת הצוללות. בגלל זה הם היו מוכנים לעשות הכל, העיקר שלא תהיה ועדת חקירה. אין לי מילים להביע גם את האכזבה שלי על זה שכחול לבן נעלמו מהמליאה גם הפעם. כחול לבן הם לא קו ההגנה האחרון של הדמוקרטיה, הם קו ההגנה האחרון של נתניהו. אנשיו של נתניהו ירו היום בדמוקרטיה הישראלית מטווח אפס, וכחול לבן לא היו שם כדי להגן עליה. חזרנו, מצטרפת אלינו חברת הכנסת קרין אלהרר, יש עתיד, שלום. שלום יערה. אומר יושב ראש המפלגה שלך, ירייה בדמוקרטיה מטווח אפס. חד משמעית. יש פה בעצם רמיסה של הרשות המחוקקת. כנסת ישראל מקבלת החלטה ברוב, כמו שכולם אומרים, ובסוף בא יושב ראש הכנסת ואומר, ההצבעה הזאת לא נראית לי, בואו נעשה עוד גם פעם. אם יש, גם אם מודה מי שניהל את הישיבה מנסור אבאס, חבר הכנסת אבאס, שההצבעה לא נערכה כפי שהייתה צריכה להיערך, הייתה הסכמה על הצבעה שמית? לא, אני לא יודעת במה הוא הודע. אני יודעת שיש תקנון כנסת. התקנון קובע. כדי לקיים הצבעה שמית, צריך או ששר בממשלה יבוא ויבקש, או שיגישו 20 חתימות. לא זה קרה ולא זה אבל קרה. אבל אנחנו יודעים, בסופו של דבר זה מתנהל עם יושב ראש הקואליציה כבר עשרות שנים בקונסטלציה הזאת, אתם אומרים, עד לנתניהו. לא, בכלל כן, לא. כן, אז מה? אגב, אנחנו מפסידים כל יום בעשרות הצבעות והכל בסדר. פשוט הייתה פה הצבעה עם תוצאה שלא נראית לנתניהו. אני מאוד מבינה למה אגב. זה לא דבר נעים שמישהו חוקר אותך. ואת המעשים שלך. נראה לי שהוא כבר מכיר את עניין החקירות, הוא מדבר על ההתנהלות של הכנסת. לא, אבל אני אומרת... או יותר נכון, יושב ראש הכנסת מדבר על ההתנהלות של הכנסת. תראי, זה לא דבר של מה בכך, שראש הממשלה יחקר או מי מטעמו, בעניין כל כך רגיש. ביטחון המדינה לב-לב של קודש הקודשים. אני מבינה למה זה מאוד מטריד, אבל אני עדיין באה ואומרת, יש כאן הצבעה קשרה, צפיתי בזה בלופים כדי לראות מה פספסתי. לא היה שם שום דבר שהוא פסול, בטח לא. גם אם מודה מנסור אבאס, הייתה טעות מבחינתי. מה זה מודה? אומר, הוציא הודעה.
הוציא הודעה במשותף עם יושב ראש הכנסת. אני לא יודעת מה פשרה של ההודעה. רוצים ללכת by the book? The book is calling. ואומר, יש תנאים. לא קוימו התנאים. אוקיי, מצטערת, לפעמים מפסידים. זה עניין שלכם, אופוזיציה, קואליציה, אבל אני מנסה להבין. יועץ המשפטי של הממשלה קבע שאין עניין של נתניהו בפרשת הצוללות. זה לא מה שהוא קבע. אוקיי. הוא קבע שהעניין לא יחקר. למה? שאלה מצוינת. אז... תראי, אני לא... אני אגיד לך. אתם מצד אחד מגבים את היועץ המשפטי לממשלה בכל החלטה שלו, אבל בהחלטה הזאת אתם אומרים, אנחנו מקימים ועדת חקירה על הראש שלו. הוא טועה בעניין. אז אני רוצה לערער את תפיסת היסוד. אני באה ואומרת, אני מכבדת את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה. מותר לי לבוא ולהגיד, בעניין מסוים, אני חושבת שהוא שגה. לא דמוניזציה, לא דה-לגיטימציה, שגה לטעמי. כל העניין... אתה אומר, לא בדקתי, ראש הממשלה לא נחקר בעניין הזה, ואז אתה בא ואומר, אין מקום. אני רוצה להזכיר לכולם שבפעם הראשונה שהתפרסמו ידיעות, היועמ"ש אמר, אין מקום לחקירה פלילית. ואז כן עשה חשיבה מחודשת, והעניין נחקר ויש כתבי אישום. ועדיין נתניהו לא נחקר בפרשה. כלומר, אחרי הבדיקה המחודשת. כמו שאמרתי אז, כן. שגה היועץ המשפטי לממשלה, אני אומרת, גם בעניין הזה, תהיה פסיקה של בגץ, אני אכבד. תגידי, כשאני אומרת למשל שלדעתי היועץ המשפטי שוגה בדברים אחרים, זה מתקבל? כן. כן. מה לא מתקבל? כן. הניסיון לאיים עליו, הניסיון להגיד שסוחטים אותו... הוא אומר דברים דומים, כלומר, הוא לא אומר סוחטים אותי, הוא אומר מחזיקים לי בגרון, הוא אומר תופרים אותי, הוא אומר. יערה, במקרה מצאתם קלטת... לא מצאנו, סליחה, עיתונאים פרסמו אותה, אני לא מצאתי כלום. לא, אני לא, חלילה, לא אלייך. כן. אני אומרת, במקרה, הימין שטוען שכל המערכות מושחתות, מהמשטרה עד היועץ המשפטי לממשלה, וחלה בבתי המשפט, יש איזו אמירה בקלטת... שמאוד מסתדרת עם האג'נדה. אני באה ואומרת... מה לעשות? זה במילותיו. תקשיבי, אבל אני באה ואומרת, אם יש דברים שהיו לא בסדר, בואי נתקן אותם. חד משמעית. לא נהרוס את כל הדברים. חד משמעית, אני איתך. לא להוריד את כל התינוק עם המים. חד משמעית, אני איתך. אז למה לא להקים ועדת חקירה שעוסקת בפרקליטות, במשרד היועץ המשפטי לממשלה? כי אני אסביר. בתי המשפט אמורים להיות גוף עצמאי. נכון. אם אני מביאה אותם לשימוע בכנסת, אז בעצם אני הופכת את זה לעניין פוליטי. כן. כי בכנסת, מה לעשות? אפשר להיות, את יודעת, יותר צדיקים מהאפיפיור. בסוף הכנסת היא פוליטית. אתם פוליטיקאים לטוב ולרע. בדיוק. אבל בכל זאת, יש תחושה בקרב ציבור גדול במדינת ישראל, שבתי המשפט מחליטים הרבה פעמים על סמך אג'נדה, על סמך תפיסת עולם. האם אפשר לנתק את זה לחלוטין? לא, ולכן אני באה ואומרת, בסופו של דבר, המקום שלנו הוא לדאוג לבית משפט שיהיה באמת נטול פניות. איך זה קורה? כשהוא אתרוגני. כשבית משפט יש בו שופטים מכל המינים, מכל הצבעים, מכל העדות. הוא אתרוגני היום? תראי, אם יש טענה לגבי האתרוגניות שלו, אפשר לפנות למי שהייתה שרת המשפטים עד לפני שנייה. גם אליה אני פונה. אני יכולה לשאול אותך שאלה ככה, יש לך מוצא מזרחי, נכון? כן. אין הרבה שופטי עליון מזרחים. בעיה קשה מאוד. אין הרבה פרקליטי מדינה, מני מזוז, פרקליטי מדינה כמעט ולדעתי אפס היה, יועמ"שים גם אפס. מזוז לדעתי. מזוז, רק מזוז, נכון, רק מזוז. תראי. אם כבר מדברים על הטרוגניות במערכת המשפט. אז אני אומרת, אני חושבת שיש שיפור במצב הזה. יש הרבה לאן לשאוף כתת. בכל שוליות שלי תמצאי מקום. שאני אומרת לך, צריך לשאוף ליותר. אנשים עם מוגבלויות, נשים, מזרחים, חד משמעית. האם צריך לטפל בזה? כן, ועוד איך. האם צריך להרוס את כל השיטה? תשובה לא. אתם הצעתם, לא אתם הצעתם, אבל אתם כמובן שותפים לעניין הזה, ועדת החקירה בעניין הצוללות. זה עניין פוליטי או ביטחוני? מכיוון שאני לא רוצה את זה כעניין פוליטי, הצענו ועדת חקירה ממלכתית, כדי שזה לא יהיה בספירה הפוליטית. בואי נעביר את זה למישהו שהוא נטול פניות. יבחר אותו שופט, יבחר אותו ביחד, בעצה אחת עם.
על פי הכללים, לא אני קובעת. הכללים הממלכתיים של פעם הם אלה שיקבעו. אתם בעד להקים גם בוועדת חקירה בעניין הממד החמישי? זה גם ביטחון המדינה, מה שקרה במשטרה? אם יש סיבה, תשובה היא כן. אז בוודאי שיש, כי אתם לא, זאת אומרת, אתם לא מציעים את הדבר הזה, מעולם לא העליתם את הדבר הזה. היום מי שבודק את הממד החמישי, את התיק הזה, זה עבר לרשות להגבלים עסקיים, רשות לתחרות. תראי, אבל זה נחקר. אם, תראי, אז אני אומרת. אני לא יודעת מה, איזה סמכויות וכלים יש לרשות ההגבלים. זה קצת... אז אני אומרת, כן. אני, בשונה, אני לא באה ואומרת, אל תחקרו. אני אומרת, תחקרו. אם מצאתם אחרי כל הכלים שאין שום דבר, ליבי נקי בעניין. אם לא חוקרים, מעלה אצלי הרבה תהיות. אבל תראי, הווליום שעשיתם סביב עניין הצוללות, הוא... אין בכלל מה להשוות לעומת הווליום האפסי בעניין פרשת הממד החמישי. זה לא משהו שאתם בכלל עוסקים בו, אתם לא מדברים עליו. הדמיון הוא רב מהבחינה הזאת של הרכש. פה עסוק ברכש ופה עסוקים ברכש. את משווה? כן, בוודאי שאני משווה. אני אסביר לך למה. אני אגיד לך גם למה, ברשותך, כי בעניין הממד החמישי יש פה התנהלות של המשטרה מול גורם, מול חברה מסחרית, ואנחנו עד היום לא יודעים מה עלה בדאטה ובנתונים של אותם דברים שהעבירה המשטרה לאותה חברה. והמבקר ביקר קשות את המשטרה בעניין הזה. ואני אזכיר שאת החברה הוא לא יכול לבקר, זה כבר צריך לעשות הגורמים אכיפת החוק. יערה, אני רק אגיד, אזכיר, שמבקר המדינה יש לו סמכות להעביר למשטרה. המשטרה בודקת. הוא אפילו לא העביר בדיקה על המשטרה. הוא אמר שנפלו כשלים. כן. אבל הוא לא העביר למשטרה בדיקה... הוא לא העביר לסמכויות האכיפה בקשה לעניין פלילי. כן, המשטרה התחילה בבדיקה. שאין עניין פלילי. לא, המשטרה התחילה בבדיקה. להב התחילו בבדיקת הממד החמישי, ואז הם אמרו, אנחנו לא יכולים לבדוק את עצמנו כמדובר במשטרה, והעבירו את זה להגבלים העסקיים, לרשות לתחרות. בסדר, אבל את מבינה כן. שבסופו של דבר זה נחקר. אני אגיד עוד דבר. גם מבקר המדינה רצה לבדוק את עניין הצוללות, ועצרו אותו. אפילו את זה לא נתנו לעשות. אוקיי. אז אני אומרת, אי אפשר ליהנות מהכל. אוקיי. אנחנו בינתיים לא נהנים מכלום, אנחנו באיזה רכבת הרים. גם אנחנו מרגישים שלא נהנים מכלום. אנחנו הולכים לבחירות, את משערת? זה תלוי בנתניהו, הוא יקבע. זה תלוי בנתניהו. לא, חשבתי שאתם אופוזיציה בועטת. אנחנו אופוזיציה בועטת, אבל לצערי, כמו שהתחלתי, כוחה של הכנסת כל כך בלתי מורגש, בסוף הממשלה קובעת הכל, בעזרת השם. איך? שמעתי אתמול את בנט אומר בעזרת שהוא... בעזרת הבוחרים. שמעת אתמול את בנט, הוא אומר שהוא רץ מאולפן לאולפן ושהוא לא יהיה ראש ממשלה. ככה בנט אומר על לפיד. בנט אומר שבוע שעבר משהו, אתמול אמר משהו אחר. אפשר לסמוך על האמירות שלו. מה הוא אמר שבוע שעבר? הוא אמר שהוא בעד על הטאבים, ואז אתמול אמר, רגע, אבל לא בחקיקה. בנט גם אמר שהוא יהיה רק עם נתניהו. היום הוא לא יהיה עם נתניהו, מחר הוא כן יהיה עם נתניהו. הוא גונב לכם מנדטים להערכתך? לא, ממש. זה לא אותו בייס, כי אני, לפי מה שאני רואה, בפי הסקרים, כן, ומה שאפשר להסתמך, דברים, מנדטים שעוברים מכחול לבן ומהליכוד, ואולי גם יש עתיד טיפה. תראי, בנט הוא כנראה בחור ממש טוב לבסיסו, וכאילו, הוא נחמד. אבל בנט... אנחנו לא עוסקים בנחמדות. לא, לא, אז אני אומרת, בנט הוא מעולה בסקרים, במציאות תמיד הוא מתכווץ. אני מאחלת לו בהצלחה. מסקרן מאוד. התייחסות שלך למקרים הקשים השבוע שהתוודענו אליהם, רצח של שתי נשים. נורא והיום. הגיע הזמן, אפרופו. תראי, כל מה שרוצים באמת, זה ממשלה מתפקדת. יש תוכנית ממשלתית מ-2017. אמרו 50 מיליון שקלים לשנה. לא העבירו אפילו את המינימום. באמת, זה על הראש של הממשלה. הגיע הזמן... לתקצב ולהפעיל את זה. אי אפשר כבר באמת כמה עוד נצקצק. כן. ונגיד זה נורא. כן. הגיע הזמן להפסיק. עכשיו בתקופת הקורונה, כן. הרבה יותר גרוע. כן. מעבר לזה, עיסוק שלך בנושא, דברים שעוד אפשר לייצר? תראי, אני לא חושבת זה לא שאני אביא עוד תוכנית. אני פשוט קוראת לממשלה בכל הזדמנות. זה עכשיו אצלכם במגרש. תפעילו, תביאו כסף. את יודעת, גם האיזוק האלקטרוני לגברים וגם הסיפור עם האלימות הכלכלית זה שתי הצעות חוק שהגיעו מהליכוד בסופו של דבר. נכון. ועדיין הליכוד מתנגד לה. ועדיין, את תומכת בהצעה הזאת של האלימות הכלכלית. חד משמעית. כן.
את מקבלת את הטענה שיש משפטיזציה שעלולה להיכנס לתא המשפחתי? תראי, פעם גם אמרו על אלימות בין בני זוג, שזה להיכנס לבן הזוג הביתה. זה לא יכול להתקבל. בסוף, את יודעת, זה מתחיל מאלימות כלכלית, זה נגמר בפטיש בראש. כן, חלילה. אי אפשר להמשיך ככה. כן. בסדר, אנחנו הולכים להעמיק בזה ולהרחיב, אבל כבר תפסנו אותך הרבה זמן. חברת הכנסת קרין אלהרר, שתי, תודה שהתארחת אצלנו. תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד. שלום יערה, צהריים טובים. שלום לצופים. טוב. איך התחושה? בקשר ל... בכל זאת, הקמת ועדת חקירה בפרשת הצוללות. לא, לא תקום. לא תקום? כמו שאני מכיר. קודם כל, גם סגן יושב ראש הכנסת שישב על הדוכן, הוציא הודעה שאכן היה צורך לפסול את ההצבעה, ולכן הוא גם לא הקריא את התוצאות, הדברים מאוד ברורים. כל השמאל שתמיד רוממות הדמוקרטיה בגרונם, מנסים לבצע איזשהו מחטף וללכת עם זה לבגץ, אבל אני מעריך שלא תהיה כאן התערבות, וגם אם תהיה, יושב ראש הכנסת שלנו איש נבון וחכם ונחוש, והוא כבר אמר פעם אחת שאם בגץ יתערב בהחלטות הריבוניות של הכנסת, אז הוא יצטרך לבוא לכאן עם משמר בתי המשפט. יבואו התנועה לאיכות השלטון, הלכו לבגץ, בגץ ייתן את החלטתו. אנחנו מכירים את הסיפור כבר, סוף ידוע מראש. בסופו של דבר אנחנו מדברים כאן על הכנסת, יערה. הכנסת היא הרשות המחוקקת, והיא נמצאת שקולה, אפילו עליונה על הרשות השופטת. הרשות השופטת לא תבוא ותנהל כאן את החיים ואת את מה שקורה בתוך הרשות המחוקקת. אתה מפתיע אותי עכשיו. מה זאת אומרת? הרשות השופטת מנהלת לנו את החיים. היא מנהלת, היא נוגסת, את צודקת, ואנחנו נלחמים בזה כשהיא נוגסת כל פעם בדמוקרטיה הישראלית, אבל לא עד כדי כך שהיא תנהל לנו כאן את סדרי הדיון, להקים ועדות, כן לקיים ישיבות, לא לקיים ישיבות. הפעם היחידה שניסו לעשות את זה לאחרונה, זה היה עם יולי אדלשטיין, והוא התפטר. לטעמי גם היה צריך לעמוד מול בגץ ולא לאפשר להם. אבל יריב לוין, שהוא יושב ראש הכנסת היום, אמר שזה מה שהוא יעשה. אם בגץ יתערב בניהול הרשות המקבילה אליו, זה פשוט לא יעלה על הדעת. זה סופה של הדמוקרטיה בישראל. טוב, בגץ מתנהל, מתערב גם ברשות, בהתנהלות של הממשלה. בגץ, היועץ המשפטי לממשלה, בדרך כלל נותן את הגיבוי לבגץ. בהתערבות בתוך הממשלה. אגב, הבנתי שהיועצת המשפטית, ממלאת מקום היועצת המשפטית, הבנתי שבעניין של יריב לוין היא מצדיקה אותו. נכון, גם היא, אבל לא רק היא, הסגן היושב ראש ישב על הדוכן, אמר במפורש, הוציא הודעה משותפת עם יריב ואמר, היינו צריכים לפסול את ההצבעה, באמת הוגשה בקשה להצבעה שמית, ולכן אין שום תוקף להצבעה אלקטרונית שהייתה. תגיד, נשמת לרווחה שלא עלתה הצעה של סמוטריץ' לגבי הוועדה לניגודי עניינים של שופטים? לא נשמתי לרווחה, אני תכננתי להצביע בעד, כמו שהצבעתי בעד גם בפעם הקודמת. היית מצביע עם האופוזיציה? לא עם האופוזיציה, הייתי מצביע בעד ההצעה שאני עצמי הגשתי כבר לפני 3 חודשים, וסמוטריץ' בעצם העתיק מההצעה שלי, או לקח הצעה דומה והעלה גם אותה אחריי. אני כל שבוע כמעט מעלה את ההצעה הזו, הגשתי גם השבוע, אגב, לשבוע הבא. אנחנו מחכים לרגע שתהיה התכנות כזו, שנוכל באמת להעביר את ההצעה, ולא רק לייצר כאן משבר כשאנחנו עדיין מנסים לקיים את הממשלה הגרועה הזאת. כן, אבל בסופו של דבר, אם אתה מצביע לבד, ואגב שוב, זה הצבעה עם האופוזיציה, אין מה לעשות, ברגע שסמוטריץ' מעלה את זה, אתה מצביע איתם, ברגע שאתה מצביע לבד, זה לא יעבור, כלומר, הליכוד לא מתגייס. ועדיין, אני לא, אם אני אצביע נגד או לא אצביע בעד ההצעה הזו, איך יהיה לי פתחון פה לבוא ולהמשיך להיאבק בדבר הזה, להיאבק בשחיתות במערכת אכיפת החוק והמשפט. כשאני בא וזועק על מה שמתפרסם, שמנדלבליט מחזיקים אותו בגרון כדי לקבור תיקים או לפתוח תיקים או לתפור תיקים, איך אני אוכל לבוא, איך יהיה לי פתחון פה כשבאים ומציעים הצעה לבדוק את העניין, אני מצביע נגד. זה לא מתקבל, ואני גם פעם קודמת הצבעתי בעד יחד עם האופוזיציה, כמו שקראת לזה, והכל היה בסדר. מבינים שזאת האג'נדה, גם ישיבת סיעת הליכוד אמרה את הדברים בצורה מפורשת. אנחנו בעד שקיפות, אנחנו בעד צדק, זכות הציבור לדעת, והאמת צריכה לצאת לאור. תגיד, עוסקים, בדיוק שאלתי את חברת כנסת אלהרר, עוסקים כל הזמן בפרשת הצוללות. יש פה, הטענות הוא לרכש ביטחוני, שיש פה שחיתות בעניין של רכש ביטחוני. הממד החמישי, למה לא קמה ועדת חקירה בעניין הזה? למה אתם לא דוחפים לשם? או אתה יודע מה?
זו חלק מוועדת החקירה שצריכה לקום, שאנחנו מנסים להקים על הבדיקה של מה, של גורמי, של כנופיית שלטון החוק הזו. כל הגיבוי שהם נותנים אחד לשני, זה ביניהם, זה כלול בתוך זה. בוודאי שצריכה להיחקר גם פרשת הממד החמישי. וכמו שראית, כשניסנקורן מונה לשר המשפטים, בו ביום נסגר התיק שהיה לו פתוח. זאת השיטה. מנדלבליט אמר את זה בקולו. יש כאן שיטה שתופסים אנשים בגרון וסוחטים אותם. זה בוודאי ש... עכשיו אני מבולבלת לגמרי. אני שומעת ח"כים, חברי כנסת בליכוד, גם יושב ראש הקואליציה, באיזשהו מסר פייסני לגבי כחול לבן וכו', ושכרגע צריך, לא צריך בחירות וצריך להתגייס. עכשיו אתה עדיין, אני מבינה שהחזית עם ניסנקורן לא נגמרה, הוא לא עושה מה שאתם מבקשים, הוא יוצא נגדכם, כמובן שהוא לא ירצה שתקום ועדת חקירה בעניין הממד החמישי, כי גנץ מעורב בעניין הזה. תראי, הלך רוח פייסני של חבר כנסת כזה או אחר, כולל של יושב ראש הקואליציה, אני חושב שזאת החלטה אישית שלו, וזה בסדר. אני גם לא בעד מלחמה סתם, אנחנו לגופו של העניין מדברים. כאשר כחול לבן, לאורך כל הדרך, תוקעים מקלות בגלגליה של הקואליציה, מצביעים נגדה, שרים מתפטרים מהממשלה, חברי כנסת מצביעים נגד, הדבר, ולא מאפשרים לממש את המטרות שלשמה קמה הממשלה הזו, להילחם בקורונה, לאורך כל הדרך. הם מושכים את הסמיכה לכל מיני מקומות כדי להקל על הציבור שלהם, כדי להרוויח, לקושש עוד כמה קולות, וזה לא מתקבל על הדעת. ואנחנו מאוד רוצים להמשיך להיאבק בקורונה לפחות עד שנצא מהמשבר הזה, ואנחנו מאוד עניינים ואומרים צריך להמשיך להיאבק בקורונה, צריך להעביר את התקציב בקצב הזמן שמשרד האוצר אומר שזה הגשה רק בדצמבר והעברה עד פברואר. כחול לבן מתעקשים, הם כל דבר, הם טוענים אחרת לגמרי. בוודאי שהם טוענים, אבל יש עובדות. העובדות הן שכחול לבן בספטמבר לא הסכימו להעביר את תקציב 2020. בגללם דחינו את התקציב של 2020 לדצמבר. בינתיים במקביל עובדים גם על תקציב 2021, ומשרד האוצר אומר, הוא רק בדצמבר יוכל להיות מוגש לכל המוקדם לממשלה. זאת אומרת שבאופן טכני, באופן מעשי, הצהרות של כחול לבן הן לא מעשיות, הן מנותקות מהמציאות, כמו כל המפלגה הזו שמנותקת מהמציאות, אגב. אבל עדיין שותפים שלכם בקואליציה, אתה אומר לי מנותקות מהמציאות. אגב, הם כבר הקימו את הוועדה למינוי פרקליט מדינה. בניגוד גמור להסכם הקואליציוני. שוב, הפרה, הם הסיתו את ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד ביום הראשון שהם נכנסו לקואליציה הזו, בניגוד להסכם הקואליציוני, והם מנסים להקים ועדות איתור ולמנות מינויים, בניגוד להסכם שאומר שצריכה לקום ועדה משותפת. ועדיין אתה אומר לי, אנחנו לא נלך לבחירות, מטפלים בקורונה, הם ימשיכו לעשות מה שבא להם. אתם לא ממנים מפכ"ל, אגב, צריך להגיד, הליכוד לא ממנה מפכ"ל. כי אין ועדה, אנחנו נאמנים להסכם הקואליציוני. אתה מבין כמה זה נשמע מוזר מה שאתה אומר לי? הם הולכים על הראש של הליכוד. מקימים את הוועדה, ימנו פרקליט מדינה. הם לא יצליחו למנות, זה ייפול בממשלה. יש לך תקדים בבגץ בעניין הזה. בגץ יכריח אתכם, יש תקדים. מינוי של פרקליט המדינה טעון אישור ממשלה. בלי זה, המינוי שלו לא בתוקף. בגץ יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל המינוי לא בתוקף. אם הממשלה חושבת... בגץ יבוא, יגיד, אתם מחויבים, יש תקדים? מחויבים. הבחור הזה לא מוצא חן בעינינו, תביאו מישהו אחר. הממשלה זכותה, היא סוברנית לומר. הבחור הזה, מומי למברגר כנראה, שמנדלבליט רוצה למנות כדי שימשיך להתרג ולחסות על כל הפרשיות שם במחשקים, הממשלה יכולה לומר, הוא לא מוצא, הוא לא מתאים לנו, אנחנו חושבים שהוא לא ראוי להיות, בגלל כל הפרשיות שיש. תביאו מישהו אחר, נמנה. יבוא בגץ, יגיד, הממשלה צריכה להישמע לוועדת האיתור. לא כי ככה אני חושבת, כי יש תקדים. יבוא בגץ, יגיד, ראש הממשלה נתניהו, הוא לא יכול לעסוק במינויים כאלה ואחרים. אנחנו כבר מכירים את השיח, אני מבינה לאן זה הולך. גם יחליט ראש... בגץ, יחייב את הממשלה למנות את מומי למברגר או איקס אחר. מה תעשו? גם אם ראש הממשלה לא יהיה מעורב במינוי, למרות שזה אבסורד בעיניי, הוא ראש הממשלה, הוא חלק מהממשלה, והממשלה כגוף אחד צריכה להצביע ולהחליט. גם אם הוא לא יצביע ולא יהיה שותף, עדיין יש רוב לימין בממשלה הזו. אין שום תקנון פריטטי עדיין שעבר ואושר. יש יותר שרי ימין. המינוי, אם יביאו מינוי שבעצם יפגע בשמירה על שלטון החוק, ימשיך את ההתנהלות הזו של המושחתת של כנופיית שלטון החוק, אנחנו לא יכול, הממשלה לא תוכל לתת יד לזה. לא משנה מה בגץ יאמר, נגיד לבגץ, תביאו מועמד שיכול להיות, תביאו שניים, שלושה מועמדים, ואנחנו נבחר אחד מביניהם. זה התערבות של בגץ באופן כזה, תצביעו ותאשרו דווקא את המועמד הזה, זו שוב חציית קווים אדומים. אבל גם לוועדת איתור אפשר לומר, תביאו לנו שניים, שלושה, ארבע מועמדים, ואנחנו נבחר אחד מביניהם, זה בסדר. למרות שזה שוב מעבר על ההסכם הקואליציוני שהם צריכים להקים ועדה משותפת, ואת זה הם לא עשו. נכון. קרן ברק הגישה הצעת חוק בעניין של נגד אלימות כלכלית. שאלתי את חברת כנסת אלהרר, היא אמרה לי,
אלהרר אמרה, אחרי אלימות כלכלית יכול להגיע גם הפטיש בראש, אנחנו רוצים להציל נשים שנפגעות מאלימות כלכלית. בוודאי, קודם כל אלימות כלכלית או לא כלכלית. אני רק אגיד, הרבה חברי ליכוד התנגדו לדבר הזה. אני התנגדתי, אני חבר בעלת חוקה, והתנגדתי. אתמול בוועדה ראינו ח"כים שונים שמתנגדים בתוקף להצעה שיצאה מהמפלגה שלהם, ועברה ועדת שרים. ומיד הנרטיב בתקשורת היה, בני האור באו לעשות איזשהו מהלך נאצל, ובני החושך באו ומנסים להגביר כאן את האלימות או משהו בסגנון. הדבר הזה שקר מוחלט. כולנו נגד אלימות. על בסיס כל אלימות היא מגונה וצריך לטפל בה במלוא חומרת הדין, וזה מטופל בחוק הישראלי. החוק בפירוש אומר גם אלימות, גם התנהגות באופן שמונעת, אני לא זוכרת הלשון המדויקת, הניסוח המדויק, שמונעת ניהול תקין וראוי של של הפרט במשפחה, של בן הזוג או של בת הזוג. רק מה רוצים כאן לעשות? רוצים להכניס לנו את, לא מספיק להם שזה נמצא כבר, הרי בתי משפט כבר שופטים, שופטים כבר מגישים צווי הגנה גם על נושאים כלכליים, והכל עובד מצוין. אז מה, זה חוק פיקציה? זה חוק פיקציה. הוא מיותר, כי הוא כבר קיים. אפשר גם פשוט לתקן, אם רוצים להבהיר, אפשר להוסיף גם על בסיס אלימות כלכלית, למרות ששוב לא צריך את זה. וגם החוק מנסה לייצר כאן איזשהו, להכניס את מערכת המשפט לתוך התא המשפחתי. להביא את המדינה שתנהל אותנו בתוך המשפחה, במקום שתהיה משפחה אוהבת, תהיה משפחה נוקשה, וכל דבר שם, כל דמי כיס שלא נותנים לילד, כל דבר, כל ויכוח קטן במלא זוג שצריך להיות חלק מכבוד האדם וחירותו, זה לתת לאדם את חירותו, לנהל את משפחתו. אבל יש נשים שאתה יודע, מנהלים אותם ברמה של מה הם יקנו במכולת מחר בבוקר. ברגע שזה מגיע לנושא של, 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 של התעללות כזו, של אלימות נפשית, זה בעצם אלימות נפשית, זה מופיע, זה מטופל, והדברים האלה מטופלים כבר בחוקי העונשין. מעבר לכך, יש גם מוסדות גישור. לא כל דבר במשפחה צריך מיד לבוא להגיע לעניין המשפטי. לבית משפט. מה אנחנו רוצים? שהשופטים ייכנסו לנו. אתה אומר חוק פיקציה? מהמפלגה שלך, ועדת שרים אישרה, שרי הליכוד הצביעו. קודם כל, החוק, במה אנחנו מתעסקים פה? קודם כל, מי שהביא את החוק הזה זה ניסן קורן ומירב כהן. הם לא שרי הליכוד. וזה שוועדת השרים לחקיקה, זה לא הממשלה. אז על מה קרן ברק מגנה? על ניסן קורן ועל מירב כהן? זה בדיוק. אם ראית בוועדת חוקה אתמול, מי שותף עם קרן ברק, מי היה בעדה? זה היה עופר כסיף ועידה תומא סלימאן, והחבר'ה של כחול לבן ושל יש עתיד. אלה שרוצים לייצר לנו כאן, במקום מדינה ליברלית, מדינה טוטליטרית, שהמדינה תתערב בחיי הפרט עד כדי כך, גם בפרטים הכי קטנים בניהול המשפחה ובניהול הכלכלי של המשפחה. אבל היא חברת כנסת של הליכוד. בסדר, אבל אני אומר לך, מה, נטע זר בליכוד? לא נטע זר, בנושא הזה חברי הכנסת של הליכוד לא מסכימים איתה בשום פנים ואופן. כל חברי הכנסת של הליכוד בוועדת חוקה התנגדו והביאו את התנגדותם למהלך הזה. החוק הזה אגב עבר כאן באישון לילה ברוב של 19 מול 0 מתנגדים. אף אחד לא באמת קרא והבין, כי זה לפני דיון. ברגע שזה מגיע לדיון, ואם לא שמו לב, לפעמים חוקים כאלה עוברים באופן כזה או אחר, מגיעים לדיון, ואז הדברים מתבהרים ומתגלים, ושם עוצרים את הסיפור הזה. נגיד לצופים שלנו, חוק כדי שיעבור צריך לעבור 3 קריאות, קריאה טרומית ו3 קריאות. כרגע הוא נמצא בוועדה ולא בטוח שהוא ימשיך הלאה? אז אני אומר לך, לטעמי מה שיקרה שם ולהבנתי, החוק הזה ייקבר קבורת חמור בוועדה, הוא לא יצא מהוועדה הזאת בחזרה למליאה להמשך הקריאות. אתה מבסס את זה על משהו? אתה שומע את הקולות בליכוד? בהחלט. כן? חוק? אוקיי. בהחלט כן. מעניין. טוב, אני רוצה לשאול אותך לגבי בנט, אתמול הוא מתראיין ומפגיז ב-200 קמ"ש נגד יאיר לפיד, אומר שהוא עובר מאולפן לאולפן, אומר שהוא חולם להיות ראש ממשלה וזה לא יהיה. במילים שלי, חי בסרט. יערה, את מה שגנץ עשה לשמאל, בנט רוצה לעשות לימין. בנט, בסופו של דבר, ברגע שתהיה לו ההזדמנות להקים ממשלת רוטציה עם לפיד, תסמכי עליי, וגם הוא, אם תסתכלי לו בעיניים, הוא לא יוכל לומר לך בלי למצמץ שהוא לא יעשה את זה. ברור שהוא יקים כאן ממשלת שמאל עם לפיד, וכל שאר הסיעות הבית, בלי הליכוד, החרדים, וגם בלי הרשימה המשותפת. יש להם הרי כיום בסקרים את האפשרות להקים ממשלה כזו. וזה הדבר שבנט הכי רוצה, הוא רוצה להוביל כאן. בנט יישב עם ליברמן, ויישב עם לפיד.
בוודאי, מה השאלה בכלל? הוא עשה את זה. יערה, בשבוע שעבר, גם הוא הצביע בעד הצעת אי האמון של לפיד, כשמכתירה את לפיד לראשות הממשלה. הם אומרים שזה עניין טכני פוליטי, שמצביעים על כל אי אמון. לא, לא, אבל זה אי אמון קונסטרוקטיבי שאומר מי יהיה ראש הממשלה. וסיעת ימינה הצביעה שלפיד יהיה ראש הממשלה, ויתרה מכך, בהצעת אי האמון של ימינה, הם הכתירו את ליברמן לראש הממשלה. הילד שקד חתומה על מסמך כאן במזכירות הכנסת, שבהצעת האי אמון שלהם, מי שיהיה ראש הממשלה זה ליברמן. אז שלא ספק, מצביע ימין שהולך לקלפי, צריך לזכור, ברגע שלבנט תהיה את ההזדמנות, הוא לא ימצמס, לא יחשוב פעמיים בכלל, ויקים ממשלה עם לפיד והשמאל. תשמע, הטענה של בנט הוא אומר, בסוף מי שיושב עם ניסנקורן זה נתניהו והליכוד. נכון, אבל לא לשכוח ש... וכל הזמן מתלוננים עליו, לא, אגב. אבל לא לשכוח שלא... מי הביא אותנו לכל המצב הזה? באפריל 19, בנט עם האגו הנפוח לטעמי, הלך והקים מפלגה לבד ועזב את הבית היהודי ואיבד לנו 140 אלף קולות, ובגלל זה נכנסנו לכל סבב הבחירות. אחרת הייתה קמה לנו כאן ממשלת ימין למופת מאז אפריל 19. ונכון, ממשלה קמה כאן, לא ממשלת חלומות, ממשלה רעה בגלל משבר הקורונה, בגלל הסיכוי שהיה לריבונות שעמדה לפתחנו. טוב. אז הדברים האלה, אנחנו מקווים שבפעם הבאה נשיג 61 מנדטים ימניים, בלי שלבנט תהיה את האופציה ללכת עם לפיד. אני רוצה לסיום, תשמע, קודם כל נגיד מזל טוב לראש הממשלה נתניהו היום. בהחלט. יש לו תאריך עברי של מיום שישי כבר איחלתי לו במליאת הכנסת, 71, אמרתי לו, זה אחד מול 70 אומות, הוא בנחישות מביא אותנו לשלום מתוך עוצמה. תקשיב, יש לי ממש חצי דקה. אני רוצה לשאול אותך לגבי המחאות, הולך להיות מחאה. ואגב, רגע, יש גם ממולדת לאשתי היום, ג' חשבן. מזל טוב, מה שמה? אפרת. אפרת, מזל טוב. מצוות ערוץ 20. מזל טוב. אני רוצה לשאול אותך מה שחצי דקה יש לנו. הולכים לאשר מתווה הפגנות של ככה לפי מה שמתפרסם, 20 אלף איש עם הופעות, למרות שהתרבות מושבת. תשמע, פעם הבאה שאני אראה הפרה בכל חברה אחרת, הערבית והחרדית, אני אבין למה הם עושים את זה. אני אומר לך באופן אישי, זה בעיניים שלי. אני יכול לומר לך שזו שערורייה. זה דבר שלא מתקבל על הדעת. עד שאנחנו מצליחים להוריד את גרף התחלואה בצורה כל כך טובה, בהדרגתיות, בסבלנות, רוצים כאן עכשיו לתת לנו פיצוץ קורונה כזה במוצאי שבת. טוב. אני, כחבר ועדת חוקה, אם זה יבוא לאישורי, אני אתנגד בכל תוקף, ואני מקווה שהממשלה לא תאשר את הדבר הזה. חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד, תודה רבה רבה. תודה יערה. פרסומות, חברים, מבזק, ואנחנו חוזרים מיד אחריו. עוברים עכשיו חזרה למשכן הכנסת, אולי יערה זרד. שלום יערה. שי, תודה רבה, שלום שלום, אנחנו חוזרים למשכן. ארי, מה העניינים? אלן, אלן. תשמע, ישב פה חבר הכנסת... שלמה קרעי. שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי, ואומר, מדבר על הצעת חוק שהוגשה אתמול, על האלימות הכלכלית. זה שטפת, צריך להגיד, זה שטפת מהדורות הסיפור הזה. אפילו אני אגיד, באופן די מוטה, אתה לא מופתע, נכון? לא. לא שמעתי דיון ענייני. אני אומרת לך שניסיתי לשמוע את הדיון הענייני בנושא הזה, ולא שמעתי דיון ענייני. כל אחד מושך לכיוון שלו, כל אחד מדבר, אומר חבר הכנסת קרעי, זה קיים כבר בחוק, יש סעיף, רק להתמקד בסעיף. ואז אני שואלת אותו על קרן ברק, שחלק מההצעה הזאת, חברת כנסת ממפלגתו, והוא אומר לי, היא חברה לניסנקורן ולאחרים ולשרה כהן וכו', בהצעת החוק הזאת, תראי מי תמך בהצעה. מה קורה בליכוד? תראי, בסוף אנחנו, הרי, אנחנו רואים בליכוד, רגע, אם לקחת את זה לנשיונל גיאוגרפיק, למשקפיים של נשיונל גיאוגרפיק כדי לראות את הליכוד, הרי אז אנחנו רואים את השינוי החברתי שעובר את התנועה הזאת. אם פעם ראינו בתפקידי מפתח את דמויות תל אביביות ברמה התרבותית, כמו רוני מילו ודן מרידור ורוני ברון וכל השמות האלה, אנחנו רואים אותם, אנחנו רואים היום שורה של חדשים, ימית הלוי ועוד ח"כים שמייצגים משהו הפוך. קרעי, קלנר. קלנר וקרעי ועוד זה. קרן ברק היא איפשהו כזה, את יודעת, היא עדיין בסוף משחקת את המשחק של פעם, וגם חושבת את המשחק של פעם, שאלימות כלכלית נגד נשים זה משהו שאנחנו צריכים להיות מאחוריו, גם אם לא נאמר... אני גם חושבת. ברור, אבל גם אם לא נאמר שם כלום, כי אידיאולוגית זה הדגל שלנו. למרות שאולי לא, את אומרת הרי, לא נאמר, אין כלום, הצעת חוק כבר קיימת כיום. אני אומרת, קרעי אמר שיש סעיף שכבר מכסה את העניין הזה. אז זה קרב תרבויות,
יש צד אחד שהוא, זה הדגל שלו, ויש צד שני שזה לא פחות הדגל שלו, וקרן ברק במקרה הזה הלכה על נושא שהוא דגל של, של, של צד שמאל, כמו שמשייכים פה את המחנות. טוב, בוא נציג את האורח שלנו. יושב-ראש סיעת ש"ס. כן. אחד הכוכבים הצעירים במפלגה, כבר לא צעיר, אתה יודע, כבר זה, אבל עדיין... עוד לא התחלנו את הרעיון. לא, אבל ש"ס... אנחנו צריכים גם למשוך. אז יודעת, אם אנחנו עושים בדיוק, אבל ש"ס היא תנועה שהיום כבר נמצאים בדור השני והשלישי. כן. בתפקידי איוש ומפתח, וזה כאילו מדינה שהוקמה, הצליחה, המנהיג שהקים אותה הלך, והיא הצליחה לשמור על עצמה, ולא רק זה, להתחדש ולהיות הרבה יותר חזקה. תציג אותנו. יור סיעת ש"ס, מיכאל מלכיאלי, או הרב מיכאל. שלום וברכה. שלום כבודו. שלום רב. האמת שאני הזמנתי אותך לדבר על הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. אמש ציינו את יום הפטירה שלו. בוא, הבמה שלך, דבר עליו. תכף אנחנו גם נראה תמונות, גם שלך איתו וגם מהטקס שערכתם היום. הבמה שלך, תן לי משהו מהלב, לי ולצופים, על הרב, שבאמת מבחינתי זה חלק מה שהיה לי בילדות, מה שהיה לי במסורת שלך. מיליון איש הלכו אחרי מיטתו של הרב עובדיה. דתיים, חילונים, חרדים, מזרחיים, אשכנזים, כולם. האיש הזה היה אדם גדול, הוא אהב את כולם, ראה בעם ישראל כל אדם שצריך לעזור לו, לדאוג לו, בפרט האנשים החלשים, אנשים שאין מי שידאג להם. כל ימיו של הרב, שהוא למד תורה והשקיע את ראשו בתורה, היה אכפת לו מאנשים החלשים. את תנועת ש"ס הוא הקים לא בשביל תפקידים, לא לשררה, לא למשכורת, בשביל שיהיה שופר, יהיה פה לאותם אנשים הכי חלשים בחברה. הפריפריה של הפריפריה. אני סיפרתי אתמול, שלשום במליאה, סיפור... הראינו את זה. אבל ספר שוב. הראינו את זה אתמול, אבל ספר שוב. אז אני אומר ככה למי שלא הספיק אתמול. שאני הייתי ילד, ראיתי פעם זוג בשבת מגיע לרב, והבעל אומר לרב, אנחנו ככה בצרה. הרב שואל מה? האמא אומרת לרב, אנחנו 21 שנה נשואים ואין לנו ילדים. והרב פורץ בבכי, תראו, בכי אי אפשר לביים. בבכי כאילו מדובר בבן היחיד שלו עם צרה. ומתיישב, והמשפחה כבר מרגישה לו בנוח, הם כאילו אומרים, באים להרגיע את הרב. הרב ראה כל אדם שנמצא מולו, הרגיש את הצרה שלו, זה חלק ממנו. כתפיים רחבות בפסיקת ההלכה. מי שרואה את הייחודיות של הרב עובדיה, בפסיקה שלו, בכוח דהתרה, אדם שהתיר את יהודות אתיופיה, בני מנשה, כל הנושא של הגונות של חיילי צהל במלחמת יום כיפור, ובכלל אלפי פסקים. עכשיו, האיש הזה צמח מהשטח, צמח משכונת הבוחרים, מאבא ירקן, מבית שלא היה שם כסף, בלי מעמד. עולה מבגדד? ממש, עולה מבגדד, בעירום ובחוסר כוב, למטפס בסולם הרבנות, התחיל בקהיר, כרב שלי, הקהילה היהודית בקהיר, וטיפס עד שהגיע למעמד של גדול הדור, לאיש שכולם נערו אחריו, אבל זה לא מובן מאליו. החיים שלו עברו אינסוף מאבקים, אינסוף, ואף פעם הוא לא התייאש. הוא אמר, אני הולך עם האמת שלי, ועד הסוף. ואדם שראה את עם ישראל כבנים שלו, עם ישראל החזיר לו את האהבה הזאת. הוא היה אמיץ, נכון? היו לו פסיקות אמיצות מאוד, מהפכניות אפילו. כן, כן, רואים את זה. הזכרת העגונות, הזכרת האחרים. נכון, אבל גם הפסיקה לא שהתפרסמה כל כך בהלכות שבת, בעוד הלכות שגדולים אחרים חששו לפתוח את זה ולהכריע בהם, הוא הלך והכריע וקיבל את האמון של עם ישראל. היום אין בית כנסת בלי הספרים שלו. אני תמיד מספר, הייתי במילאנו, אני הולך ברחוב, ואני ככה, אני נראה ישראלי, יהודי, ו... אחד החנויות בגדים, בפתח, זה אדם שהוא לא בלי כיפה, אומר לי, אפשר לשאול אותך שאלה בעברית. כן. אמרתי לו, כן, בשמחה, הייתי מופתע. הוא נכנס איתי ואני רואה את הספר של הרב עובדיה, ספר ההלכה על השולחן, הוא אומר לי, תסביר לי את זה. ההלכה לא מצליח להביא, תסביר לי. זה בכל העולם, אין קהילה יהודית בעולם שאין את הספרים שלו. אני לא יודע, אולי דוד המלך עם ספר התהילים זכה לכזה תפוצה. מה היה, אם אפשר לשאול, זה הדחף העיקרי שלו, העובדה שהוא, אנחנו יודעים הרי שהוא היה מנהיג המונים וזה, להרים את רוחה של הפריפריה או להרים את קרנה ההלכתית של יהדות המזרח? בסוף, זה בסוף הולך ביחד. בסוף הפריפריה זה הציבור המזרחי, והרוב הזה כאיש תורני זה ההלכה. אני חושב שהרב לא מעט פעמים אמר, הייתי נער, באתי לירושלים, ראינו את האשכנזים שיש להם ישיבות של מאות, ולנו לא היה כלום. הפסיקה הספרדית נרמסה, אפילו הרבנות הראשית לא התייחסה לפסקים של הספרדים. השחיטה הספרדית לא הייתה מקובלת כאן. והוא כאב לו המצב הזה, והוא התחיל להילחם, והתחיל להילחם כילד צעיר. ואפילו העולים מבגדד, העיראקים, השכנים שלו, הלכו נגדו.
הגדולי תורה, והוא מה עשה? הלך לראש שיבה שלו, הרב עזרא עתיה, אמר לו, תראה מה עושים לי. הוא אמר, אני מחזק את ידך. הוא אומר, אם הוא לא שהוא היה מחזק את ידי, הייתי אמצע דרך מרים ידיים. ובכל זאת, יש ביקורת על ש"ס, שבסופו של דבר הלכה לכיוון של היהדות האשכנזית. אני חושב שלא. דווקא אני חושב שמי שיסתכל על העצמאות, אולי על הפסיקה הספרדית בנושא הקורונה, רואה שהרב שלום כהן והרבנים הספרדים הובילו את הקו המחמיר ביותר של השמיעה על ההנחיות מתחילה ועד סוף. ומי שרואה למשל את ש"ס איך היא דבקה בפסקים של הרב עובדיה בהלכות שלו, רואה שאנחנו מקיימים את הפסקים שלנו בלי לפזול לשום צד. יותר מזה, רשת החינוך התורני של ש"ס, מעל 50,000 ילדים, לומדים בטעמי המקרא הספרדים, את השירה הספרדית, המנהגים הספרדים. זה היה נכון פעם כשלא היה לנו מוסדות. אז היינו צריכים לראות בשדותם של אחרים, ויש לנו הרבה הכרת הטוב לזה. אבל חבר'ה מלכן, אני לא צריכה להגיד לך, הלבוש, אפילו, אתה יודע, בסוף הקמת המפלגה, אנחנו זוכרים שהיה שם מעורבות של רב אשכנזי. נכון. אז מה פירוש תרבוש? אתם רוצים שאני אלך עם ג'לביה עכשיו, עם תרבוש, יותר מקובל? סבא שלי כן הלך עם חליפה. ואני חושב ש... נכון, הלבוש המזרחי, אם אתם רוצים שנתחיל עם תרבוש ג'לביה, בואו נחשוב על זה. למרות שהמזרחים... אני לא אשכח את זה, אפילו יש תמונה מפורסמת של הבבא חקי, שהיו תמיד הולכים עם חליפות, אפילו את העצים בט"ו בשבט, בגלל הכבוד לאדמה, הם שתלו עם חליפה. כן, זאת אומרת, כן. עכשיו, זה הנושא של הבגד, ועוד פעם, ככל שהציבור הספרדי יותר גדל, הוא נפתח מוסדות משלו, בתי כנסת משלו, וברוך השם הוא... תראי, אנחנו, אפרופו הדברים שלו, תראי, בסוף הרב עובדיה יצר משהו, וכמו שהוא אמר, כנראה בהתחלה לא היו מוסדות, ולכן שסניקים מטבע הדברים הלכו לאשכנזים, וזה הושפעו משם. לא, לא רק זה. השאלה... אלא מה, גם הפסיקה ההלכתית עצמאית שלו? לא, לא רק זה, כי דוקטור אבישי בן חיים מדבר על הנערים שישבו על הברזלים, וש"ס הצילה אותם ממש. אוקיי, אז זה לא השתכנזות של ש"ס. יש, אפשר לדון בזה. מה רוצה שאנחנו נשאר בברזלים? לא, חלילה. חבר הכנסת מלכיאלי, באנו מאותו רקע. חלילה, אני אעזור לך. אני כתבתי טור לפני... אתה לא הרעתי אבל. לא משנה. סתם, אני צוחקת. אני חצי בוזגלו. אני כתבתי טור לפני, לא יודע, 7 שנים בעיתון, כשהיה לי טור פעם, על זה שבחתונות של שסניקים שמים שירים של אשכנזים. וזה... תטריף אותי, אני ילד חתול חדש בזירה, ואומרת, שמע, זה לא הגיוני. אני חושב שהתשובה לזה, והייתה לי שיחה לא דווקא עם מספר 14 בש"ס, נתן אלחייק, שיחה סתם, והוא דיבר על המהפכה שהביא בין היתר מלכיאלי, הוא ציין אותו כמה פעמים, אגב, הנה, אומר לך לראשונה. והוא אמר, תקשיב, יש לך שיחות לראשונה? מה, הרעיון הזה, אני צריכה אחרי זה רעיון נוסף איתך. אבל הסיפור הוא כזה, שהוא אומר, אנחנו, הדור שלנו, חי את המקום הזה של הפרנקים, את כל האשמות האלה ואת כל המיתוג הזה. אבל הוא אומר, הילדים שלנו כבר, הם לא שם בכלל, כי הם לא צריכים את המוסדות שלהם, וממילא לא מכירים בכלל את השפה ואת המינוחים שהדור ההוא גדל כילדים וכנערים בישיבות, והם כבר לא שם. הרמת לי להנחתה, אני לא מסכימה איתך, אבל בגלל שהרמת לי להנחתה, אז אני אשאל את חבר הכנסת מלכיאלי, מה מאפיין היום את ההתייחסות המזרחית המסורתית שאליה אנחנו חותרים, כלומר, שש"ס מובילה אליה? קודם כל, הקמת מוסדות עצמאים שהולכים על פסיקה עצמאית. עוד פעם, אפרופו קורונה, המוסדות של ש"ס... אני מדברת אבל גם, מעבר לזה, תשלים את זה, אבל אני מדברת גם על היחס המסורתי לחברה הישראלית. אני חושב שהציבור הספרדי ברובו בא ממשפחות מעורבות. כאילו, לא כולם חרדים. היום כבר יותר קמים משפחות שכולם תלמידי ישיבה. אבא שלי, למשל, הוא אדם שהוא איש עובד. רוב חברים שלי בתלמוד תורה שלמדתי את הספרדי, רובם היו בני, נקרא לזה, אנשים עובדי כפיים. כן? לא אנשים שהגיעו, לא מהמעמד העליון, גרו בשכונות בירושלים. אני חושב שקם דור צעיר, שהספרדיות מובילה אותנו לא רק לישיבות של עצמנו, למנהגים. להגים שלנו, להלכות שלנו, לפסיקה שלנו. הרב עובדיה בעצם, אני חושב שמה שייחד אותו, זה הגאווה הספרדית. הוא לקח אנשים באמת מושפלים, ורומם אותנו. הספרדים, מי שקצת היה יותר גבוה, הבין שהוא צריך להיות אצל אשכנזים. אבל זה לא, היום זה לא כך. היום קמו ישיבות עם מאות תלמידים, באמת נקראים מהאליטה, שהולכים לכתחילה למוסדות ספרדים, דבר שכשאני הייתי בחור לא היה. אבל אני לא כזה זקן. זה פער של 10 שנים, וכבר המוסדות האלה, נקרא לי, כבר קיבלו שם טוב, וכבר אליטה הולכים אליהם, כבר נקרים ש... אבל פתחת איתי את השיחה בזה שבלווייתו היו חילונים ומסורתיים, הציבור המסורתי הוא אדיר. אגב, נתח גדול מהאלקטורט שלכם, אפשר לומר, של ש"ס. ויש שם משהו שמכווין את האוכלוסייה הזאת, שהוא מאוד שונה מהחברה החילונית.
תראי, בסוף, אפשר לחלק את הציבור הספרדי גם השאסי לשתיים. יש נקרא לזה את בני התורה, שנקרא תלמודי תורה, חרדים, שסניקים, ויש את העמך בית ישראל. שס תמיד הרגישה שייכת לשתיהם. כי הרב עובדיה, הוא לא היה רק לעם אחד. הרב עובדיה מצד אחד היה קם בבוקר, כותב תשובה קשה בענייני אגונות, ממזרים, חושן משפט, ובלילה מגיע לשיעור של בעלי בתים, מספר להם סיפורים באמת ברמה הכי נמוכה שיש. האפשרות להכיל את כל הציבורים זה המזרחיות. אני מתפלל בבית כנסת, יושבים לידי גם בני תורה, וגם אנשי עובדי כפיים. אני לא מרגיש, אני לא מרגיש נחותים ממני, ולא אני מרגיש גדול מהם. ההפך, הרב עובדיה ידע תחת כיפה אחת להכיל את כל הציבור. אני חושב שהמחלוקת במחלוקת ישנה מאוד ביהדות. יש כאלה שהרגישו צורך להתבדל בתוך בית המדרש, ויש אולי אנשים שהרגישו יותר פתוחים לכולם. הרב עובדיה הביא את הציבור הספרדי למקום מבחינת תורנית גבוה מאוד שלא היינו, מצד שני להכיל את כל הציבוריות הישראלית. ולכן ש"ס, המוסדות שלה לא תראית רק בירושלים בני ברק. יש 50 אלף ילדי רשת החינוך התורנית בקריאת שמונה, בדימונה, לומדים ליבה, מעורבים ומשתלבים. זה המיוחדות ברוב. אנחנו רואים, לא יודע אפילו איך לקרוא, בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, ככה, סממנים מזרחים בטרנד התרבותי שככה חודרים לשס. אחד מהם זה יש טרנד של ערבי שירה, חפלות, לא יודע את השם המדויק רגע, אבל אנחנו רואים אותו מאוד פופולרי, כן, בדרך כלל, לוקחים מילולות ושמים שם מוזיקה ארדקור מזרחית, אפרופו... תשובה לה, מה ש... התשובה לזה. מה עוד קורה שם אני חושב שמדובר שהרבה מהפכות בעולם התחילו מהמוזיקה. אני חושב שאת ציינת דבר מאוד גדול. אני חושב שאני, כשאני הייתי ילד, לא היו הרבה ערבי שירה מזרחים. היום זה בכל מקום. היה מחתרתי. היה מחתרתי. היום, מי שתרם לזה מאוד מאוד, זה אריה דרי, שר הפריפריה, שהמשרד שלו העניק, במקום משרד התרבות, שהעניק רק למגזרים מסוימים כל השנים, הרבה, קראת לזה הילולות. לפני מירי רגב אנחנו מדברים. כן, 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 ודאי. הרבה ערבי שירה מזרחית, הילולות, שזה היה חלק מהתרבות שלנו. אנחנו, עכשיו, זה לא חפלות, לא, זה לא חפלות. זה ערבים תורניים עם דברי תורה וסימני מסכת ושירה ספרדית. יש גם חפלות, אתם מקבלים את כולם. לא, חפלות זה לא מילה גרועה. גם את החפלות אתם סבבה. להכיל את השירה המזרחית, את ההוויה הספרדית, ולוקחים, אגב, שירת הבקשות. פעם היה בשתי בתי כנסת בירושלים, היום יש עשרות, אולי מאות, קמים בבוקר בשבת ושרים ביחד עד התפילה. דבר יפה. סימני זהות, תראי, זה מדהים. תקשיב, ארי, אנחנו באמת, אנחנו באמת חיים את זה, כי המסורת שאני גדלתי בה, ואני גדלתי בסביבה חילונית, היא שונה מכל מה שהיה סביבי, מהבית ספר, מהחברים והחברות, מהכל. אני גדלתי כנטע זר בתוך הסביבה שלי, ולכן החיבור לרב עובדיה, שבאמת הוא היה מהפכן, ושאלה לסיום, חבר הכנסת מלכיאלי, לא הספקנו לדבר לא על הר הזיתים, השדולה שאתה עומד בראשה, ולא על פוליטיקה. ביום של הרב עובדיה זה יותר חשוב. טוב, בסדר. אבל אפשר. אבל אני לא רואה דמות מהפכנית כזו היום. אתה יודע, אפילו פסיקות שהרבה פעמים אני מרגישה שאנחנו כאן, בקיום שלנו בישראל, עדיין חיים בגלות. בכל מיני דברים שקורים לנו במהלך, גם בחגים, גם בדברים אחרים. כאילו חיים בגלות. שמעתי, אני לא זוכרת איזה רב שדיבר, רב מזרחי, שדיבר על כך שמבחינתו בשבת אפשר להדליק את האור. כי חברת חשמל עובדת בכל מקרה. לא ניכנס לזה, אבל אני לא רואה היום רב מהפכני שהולכים אחריו כמו הרב עובדיה יוסף. טוב, קודם כל הרב עובדיה זה אחד לאלף שנה. לא כל דור זכה באדם גדול שכמוהו. מצד שני, אני חושב שהוא בגדותו עשה את המהפכה, התחיל את המהפכה. היום המהפכה היא כבר קיימת, ולכן אני חושב שאנחנו עדיין חיים ומכוחו. היום המהפכה של ש"ס, או זו פוליטיקה, של רשת החינוך, של הילדים, של עולם התשובה, נכון, הוא עדיין חי מכוח התנופה הראשונית שהוא הניף לנו. ואני חושב שגם הוא השאיר אחריו הנהגה. מועצת החכמים, שהיא מנהיגה את ש"ס, זה מינוי שלו, והרב שלום כהן, מי שרואה איך הוא לוקח את העדה הספרדית על הכתף שלו, רואה את האחריות, את שיקול הדעת, את העוצמה, ואנחנו אחריהם ככה באש ובמים. אבל אין ספק שהרב עובדיה זה אדם שעוד הרבה הרבה שנים אנחנו נזכור אותו. רב, רק נגיד שיצא קריאה לא להגיע להילולה שלו השנה בגלל הקורונה, והייתה הענות, אין ספק ש... אני לא הייתי, פעם ראשונה מהבחירה שלו... כן, אני הדלקתי לא, בערב. עד שקיעה. אנחנו מדליקים גם, לא צריך רק בהילולה, אפשר כל השנה. מוסדות החינוך שלכם סגורים, של ש"ס. נכון.
לא היה בכלל בעניין הזה, ממלאים את ההנחיות. ניגשו השר הרב אריה דרעי לנשיא מועצת החכמים, הרב שלום כהן, הגישו בפניו את הנתונים, מה ההנחיות משרד הבריאות אמרו, הציגו בפניו ושאלו מה לעשות, הוא אמר, בשלב הזה לסגור את בתי הספר. תשמע, אני חלוקה בעניין של החברה החרדית, ואני אדבר קצת בהכללה, אבל מי שלא קיים את ההנחיות, וזה באמת, זה מכעיס, וזה יוצר איזשהו פער, אבל פתאום אני רואה שעכשיו הולך להיות מאושר איזה מתווה, מוצא, שהפגנה של עד 20,000 איש, אז איך אני אבוא אחר כך לטענות לחברה החרדית והערבית ואחרים? תראו, קודם כל אי אפשר לבוא בטענות, ואני אמרתי את זה גם לגרוטו וגם בוועדה מספר פעמים. תראו, אנחנו יכולים לנצל את הכישרון דיבור שלנו להסביר לאנשים. הציבור לא טיפש. אני לא יודע להסביר למה להם מותר ולהם אסור. אבל עדיין אני אומר לאנשים, תכבדו את ההנחיות, זה החובה שלנו. אם מישהו מזלזל במשמרת למאוד נפשותיכם, בגלל משהו משפטי, אנחנו עדיין מחויבים לצו האלוקי, ואנחנו נעשה את זה. אבל שימו לב, חברי כנסת בכנסת ישראל, מעל המיקרופון אומרים, אנחנו מצפצפים על ההנחיות. ויש שקט. תחשבו שזה חברי כנסת חרדים, היה אומר דבר כזה. מה היה קורה כאן? עדיין אני אומר, הציבור שלנו חייב להיות ממושמע, כי זה הצו האלוקי, ככה אנחנו צריכים להתנהג. אמר. אז נגיד, לזכרו של הרב עובדיה יוסף, קיימת היום בבוקר אירוע כאן בכנסת. זה יהיה, אנחנו נראה את זה כל שנה? כבר כל שנה, ברוך השם, זה לא פעם ראשונה, ראש הממשלה הגיע. אני לא רואה את התקשורת הישראלית, אגב, עוסקת בעניין הזה כמעט. זה לא יוצא. חבל מאוד, כי בסוף אני חושב שהרב עובדיה הוא קונצנזוס, והנוער חייב להכיר את הדמות הזאת כדמות שמקשרת ומאחדת. תודה לחבר הכנסת מיכאל מלכיאלי. תודה לכם, תודה רבה. לא, מילה, התשתיות, כמו שהוא אמר, התשתיות של הרב עובדיה כנראה עובדות. ראינו זה שמועצת החכמים של ש"ס נמצאת בצד השני של חלק גדול מהציבור החרדי, זאת ההוכחה הכי גדולה להמשכיותה של המתינות שהוא הביא. יש לי טענות לש"ס רק על כך שעדיין ההיסטוריה והתרבות של יהדות ערב, עדיין אנחנו לא מספיק? לא שם, לא חקרנו, לא מכירים, הציבור לא מכיר. נעשה על זה פעם הדיון. נעשה על זה דיון מוכר. יש מחקר גם של יערה באופן אישי שעוד לא יצא החוצה, אבל בסדר. פרסומות, חברים. נראה מי ישיג את מי. מיד חוזרים. ארי. הסיפור עם מה ש... כל השיחה עכשיו על הרב עובדיה, תשמע, אני מסתכלת בתקשורת, אני בודקת, רואה וזה, זה לא קיים בקונצנזוס, זה קיים בחברה החרדית, וזה בטח קיים בערוץ 20. צריך להגיד, אמר חבר הכנסת מלכיאלי, מיליון ליוו אותו בדרכו האחרונה, הסיפור הזה הוא גדול הרבה יותר. יש ציבור מסורתי ענק, שכולו לא נשמע, הרי הציבור המסורתי כמעט לא מיוצג בתקשורת. יש, אפשר לספור על יד אחת כמה אנשים מסורתיים שמזוהים פחות או יותר עם הימין יש בתקשורת. ציונות דתית יש הרבה, אנחנו תמיד אומרים את זה. גם אז בעבר לא היה, אבל יש יותר. אבל הציבור המסורתי, שהוא מצביע לליכוד ולשס, בעיקר, מהווה את מספר המנדטים הגדול ביותר, בעצם הציבור המשמעותי ביותר במדינת ישראל, לא מיוצג, לא מדברים על המורשת שלו, לא מדברים על ההיסטוריה שלו, ואנחנו חיים את זה גם בשנת 2020, 70 שנה אחרי קום המדינה. אין חדש. מה שהיה זה מה שממשיך להיות. ואגב, הטענות שלי עכשיו, אמרתי את זה ליד מלכיאלי, שגם הם צריכים לדחוף את זה, לא רק לציבור החרדי. להם אין דרך לדחוף את זה, בואי נגיד את זה ככה. לא באמת יש להם דרך, וגם המיליון שליוו את הרב עובדיה, הם כנראה לא הגיעו מישראל הראשונה במפת החלוקה הזאת. ולכן התקשורת שמשקפת את ישראל הראשונה לא עוסקת בזה ולא תעסוק בזה, וגם רוב הפעמים שהיא עסקה בזה, זה היה מהמדיום, מהכיוון הפוליטי וההקשרים של הסערות, שהרב עובדיה כן אמר או לא אמר, וקרא לה איזה או לא קרא לה איזה, ועוד כל מיני סערות מהסוג הזה, שזה גם קשור לזה ש... אני רוצה להגיד לך, אוקיי, קוריוז על העניין הזה. שזה תמיד קשור גם לעובדה שהם קצת רדודים בדרך תקשורת מטבעה, אבל כן, זה גם חלק מהקיבוע של... הרב עובדיה במשקפיים מסוימות, כי הוא מגיע ממקום אחר, וכן. דוקטור אבישי בן חיים אמר לי פעם, היינו הולכים, הכתבים היו נשלחים כל מוצ"ש לחפש את האמירה הבעייתית. הפרובוקטיבית של הרב עובדיה. של הרב עובדיה. אני זוכר, עוד מתקופתי. וזה לא נעשה על אף אחד. זה כמו שעכשיו ילכו לבית משפט לחפש את האמירה הבעייתית של שופט. אף אחד לא עושה את זה. נכון. זה היה רק על הרב עובדיה, ואתה יודע, ותמיד היו לוקחים איזה משהו ו... אבל אני הייתי כתב, אתה יודע, בשנותיו האחרונות של... אולי קצת קודם, אבל בזה. וזה נכון, זה כאילו אתה בא, ואתה מחפש למרכז
לחקר רק את הכותרת, רק את הכללה, רק את האמירה הפרובוקטיבית, רק את הדבר הזה. לא מעניין אותך את כל המהות שהוא אמר שם. תשמע עוד שתי סוגיות ואנחנו מיד עוברים למליאה. היום יצא מכתב היסטוריונים והיסטוריוניות. הם מלינים על המצב ועל איך ההיסטוריה תשפוט את מדינת ישראל במצב הנוכחי. עכשיו תשמע, אין לי כוח עוד פעם למכתבים. היה מכתבי הטייסים ומכתבי עובדיות סוציאליות, וכל פעם שיש איזו מחאה, זה היה בזמנו עם המסתננים, ואחר כך עם חוק הלאום, ואחר כך בעוד נושאים. כל פעם שיש מחאה, באים לך כמה זה, ואתה יודע, ואנחנו מדברים על ההיסטוריה עכשיו, אנחנו מדברים על ההיסטוריה היהודית-מזרחית, שמחקו אותה, ורמסו אותה, והעלימו אותה. איפה ההיסטורים האלה היו? מתי הם נזכרים? שיש להם איזשהו עניין עם ראש הממשלה או עניין פוליטי. הרי מה שנעשה פה לציבור היהודי שהגיע ממדינות ערב, זה העוול הכי גדול של המדינה הזו. הכי גדול. הרי מחקו פה היסטוריה ומסורת ותרבות עשירה ומפוארת, צריך להגיד. הדברים שאני עוסקת בהם, אני מדברת על פוליטיקאים ובכירים בממשלה ושרים ועורכי דין ואקדמאים ומוזיקאים ואמנים. הכל היה ביהדות, אני מדברת ספציפית על עיראק, אבל גם בתוניס וגם במרוקו. הכל היה ביהדות הזאת. סופרים, אנשי רוח, הם באו לארץ והפכו לשוליים של השוליים, נרמסו לחלוטין, כולל כל מה שהם הביאו איתם. יש את האוצר היהודי העיראקי, שעד היום נמצא בידיים של ארצות הברית ולא מוחזר לכאן. כתבים מקוריים של האש בן איש חי. הדברים האלה, לא, אף אחד, זה לא עולה אפילו בשיח. ואחרי זה יבואו אותם היסטוריונים ויכתבו מכתב כדי שיאיר לפיד יצייץ בטוויטר ויגיד, זה ההיסטוריונים שלנו מוחים על העוול שנעשה. משפט ומליאה. פתטים ועלובים. תמיד אתה יודע לסכם טוב. מליאה, חברים, מיד נחזור מהמליאה. מעמד שחסינה מפניה. עד כמה שהגילוי הזה קשה היינו חייבות להציף אותו כדי להעלות את המודעות ולסמן באופן ברור את הגבולות שלנו. המהפכה הזו השפיעה גם על הדור הצעיר, על ילדות ונערות שמבינות היום שהן לא לבד. היא הוציאה מהלקסיקון את תרבות הנסיבות המקלות. מי שזוכר בעבר היה מין, אבל היא אשמה, תראו עם איזה מין היא הלכה. תראו את גופייה החושפנית שלה. או אולי היא לא ידע שהיא עולה אליו לקפה, שזה אומר משהו אחר. נושא האשם התורם של הקורבן צריך להיות לא רק נחלת העבר, משהו שלא יכול שיעלה על בדל שפתיהם של אנשים שעוסקים במלאכה ושל כל אחד בציבור. אבל דרכנו עוד ארוכה, ויש לגבות לא רק בחקיקה, צריך להתחיל בשינוי חינוכי שיתחיל מילדות, על מנת שהמהפכה הזו תעדד גם לדורות הבאים, שמה שירתיע את אותם פוגעים מלפגוע בנשים, ילדות, גם נערים נפגעים כמובן, הוא לא רק אלמנט הבושה והחשש מחשיפה ואולי פגיעה במוניטין או בעסק הכלכלי, אלא ההבנה שאת ההתנהגויות הללו אנחנו מוקיעים מתוכנו. אז במהלך הקריירה הפוליטית שלי יזמתי שורה של חוקים להגנה על נפגעי ונפגעות תקיפה מינית, וביניהם החוק להפיכת מוקד הסיוע לנפגעות תקיפה מינית כמוקד חירום טלפוני חינמי מכל טלפון. אבל מה יותר חשוב מכך, אדוני היושב ראש? שהוא לא מזוהה. כי הרבה פעמים נשים שעוברות הטרדה מינית, טרור בתוך המשפחה, פגיעות מיניות, יש גם מי ששולט על החיים, לוקח את הפלט של מי את מדברת ועם מי את מתקשרת. ובמשפחות כאלו, שאם חלילה וחס יגיע שהם יתקשרו בפירוט למוקד לנפגעי תקיפה מינית, יש פה כבר סכנת חיים. לכן היה חשוב לי להפוך את זה לטלפון מוסתר, חסוי. כמו כן, חוקקתי את החוק חשיפה מרצון של נפגעות תקיפה מינית, כמו שדיברתי קודם. החלת חוק המוגבלות על עברייני מין, עשיתי את זה ביחד עם מי שהיום יושב ראש הכנסת, לא מעט חוקים. הרחבנו את הפיקוח על עברייני מין אחרי שהם משתחררים, הוספנו עוד
קריטריונים. חזרנו חברים, נעמה השרה אורלי לוי אבקסיס, 3 שנים למיטו. חברת כנסת תהילה פרידמן, כחול לבן, מצטרפת אלינו, שלום. שלום. אז בואי נעבור במעבר ישיר לעניין הזה. האמת שכן, בגלל שהיום גם היה פה בחוץ הפגנה שירדתי אליה על רצח נשים ומה עושה הממשלה בהקשר הזה. גם אתמול היה דיון סופר סוער בוועדת חוקה על אלימות כלכלית. אני מאוד חצויה בעניין הזה, והתקשורת הישראלית לא מסייעת לי, אני חייבת להגיד לך, כי... טוב, תכף נדבר על זה. אני רוצה לשמוע גם על ההפגנה וגם על כל העניין. לא, אז אני אומרת, אז באמת בתחושה שלי היומיים האחרונים הם עמוק בצבע כזה של, של מיטו. וכמובן לצערנו הרצח של 2 נשים השבוע. בתחילת השבוע הזה, אני חושבת ש... למעלה מ-20 נשים נרצחו מאז תחילת 2020. אני חושבת 19? אני חושבת שעכשיו הגענו ל-20, עם השתיים האחרונות. מה עושים? אז יש כמה צעדים שצריך לעשות, חלקם דחופים ממש. אנחנו מדברים במדינת ישראל על 40,000 כלי נשק בלתי חוקיים שמסתובבים בעיקר במגזר הערבי. עם מעט מדי... אגב, אני חייבת להגיד שהנתון בחברה הערבית של רצח נשים הוא גבוה בהרבה. בוודאי, בוודאי. ואז צריך לראות, נגיד, שגם כמות המקלטים היא פרופורציונלית לצורך ולא פרופורציונלית לגודל באוכלוסייה. וכמות התקציבים פרופורציונלית לצורך ולאו דווקא לגודל באוכלוסייה, אני מסכימה איתך בוודאי. אני שוב חוזרת על הסיפור הזה של נשקים, בגלל שזו תופעה של, של המגזר הערבי, וחלק מהאנשים שנרצחו זה באמת, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אחת האחרונות מורה בראשון, ערב הראשון בספטמבר, שזה היה סיפור נורא, היא נקלעה ברמלה. כן, זה לא היה לימוד במשפחה. זה לא היה לימוד במשפחה, זה היה סיפור אחר, אבל היא... אז יש לנו... סיפור כואב מאוד מאוד, כדור טועה שפגע במורה שהכינה את יום הלימודים, מלוד וחברה ערבית. סיפור נורא, והיום אני רק אומרת שזה היה דגמה נורא טובה לסיפור הזה של האפקט של כמות הכלי נשק המסתובבים. זה דבר אחד. דבר אחר, תשמעו, יש תוכנית ממשלתית להתמודדות עם אלימות במשפחה. אנחנו מדברים עוד לפני הקורונה. הקורונה העלתה את, את האחוזים ברמות, אבל עוד קודם, והיא לא תוקצבה. עברה החלטת ממשלה ב-2017. לא תוקצבה, 2019 הכניסו משהו. כן, אז אני אומרת, כל המאבק על התקציב, מעבר לפוליטיקה שבו, יש לו גם השפעות ישירות על חיי האדם. מדינת ישראל צריכה תקציב גם בשביל העניינים האלה. תעבירו תקציב. יאללה. לא, תעבירו תקציב. שר האוצר אומר, 2020 קדימה. הם רוצים דו-שנתי, לא חד-שנתי. איזה דו-שנתי? אנחנו רוצים תקציב ליותר משבעה ימים. טוב, נדון בזה. דיברת על, על המענה, זאת אומרת, לקבל פר אוכלוסייה, תקציב וזה, דיברת על פתרון, על בעיה של הנשק. השאלה, מה קצת עושים ברמת המקרו? הרי אנחנו דיברת, הזכרתם פה ערבים, אז כל כלי תקשורת צריך לעסוק בנושאים מהצד שנוח לו. אז מה עושים ברמת, נקרא לזה, ערבים, ברמת השינוי התודעתי של המצב, כמו שהגדרתם אותו, שהוא מצב לא פרופורציונלי? לא, רגע. אני לא בטוחה שהבנתי את השאלה שלך. כי מה שאני רוצה להגיד זה שתופעת האלימות במשפחה היא כידוע חוצת מגזרים, בסדר? ובסיפור של הקורונה יש עלייה נורא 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 דרמטית. מה שניסיתי לומר מקודם זה שצריך לבדוק מענים ספציפיים ואוכלוסיות ספציפיות, כי לא כל... בהתאם למצב שם, ואני שואל, האם לצורך העניין, אנחנו מבינים פה שבאוכלוסייה הערבית יש מספר גבוה יותר של מקרים מהסוג הזה. נכון. האם זה מצדיק שינוי חשיבה מחדש, חינוך מחדש, אני סתם זורק, הכנסה בתכני הלימוד של ערכים מסוימים? מה שאת חושבת, קלוי, תגיד. זה מצדיק פעולה רב-מערכתית. שמה, מה יהיה בה? הרבה הרבה יותר אכיפה. מה שדיברתי על איסוף כלי נשק, הרבה יותר עבודה יחד עם, למשל, הסיפור של גיוס הרשויות המקומיות. אחד הפלטות, הכשלים הגדולים, סליחה. בסיפור של איסוף הנשק, למשל, היה שלא היה שיתוף פעולה עם הרשויות. בסוף זה אינטרס שלהם. והיום יש? אני לא יודעת, אבל זה דבר שלא מספיק, לא מספיק. השאלה היא אצל מי הבעיה, האם ברשויות או בממשלה שלא יודעת לדבר איתם? זו שאלה טובה. ותשובת בדקת? תראה, אני בדקתי בסוגיה אחרת, לגמרי שנייה אני לוקחת אותך למקום אחר, בסדר?
אתמול התעסקתי הרבה עם פערי תשתיות. יש לנו 27% מהילדים בישראל שלא משתתפים בלמידה מרחוק בכלל, וחלק מזה קשור לזה שאין תשתיות אינטרנט, פריפריה באותם... קיצור, יש לנו בעיית תשתיות ובערים ערביות בכלל. ושם, למשל, היה, ממש עשיתי שידוך בין פורום החברות הסלולריות לראשי רשויות, לא, כי היה צריך לעשות שם איזה חיבור. לפעמים בפוליטיקה לפעמים, זה רק מי שיעשה את ממש, ה... ממש, תדעי לחלק מהעניין, זה ממש התחנות, אני מרגישה. אני לפעמים יודע. צריך לקחת את אלה ואת בחיי. ואלווי והייתי מצליחה בשידוכים בזוגות כמו בשידוכים כאלה, אבל בשידוכים כאלה אני לא רואה. טוב, תראי, את עוסקת בנושאים חברתיים, אנחנו מדברים פה על אלימות נשים, שזה באמת נושא שחייבים לעסוק בו. תסביר לי את הרציונל של החוק הזה, של האלימות, נגד האלימות הכלכלית. כי ישב פה חבר כנסת קרי ואמר, יש סעיף בחוק שעוסק באלימות, בהתעללות וכו', הוא לא שכח את הסעיף הזה, אבל יש סעיף בחוק. לבוא עכשיו ולעשות חוק נוסף על אלימות כלכלית, יכול לפגוע באמת בתא המשפחתי, וההגנה על נשים, אנחנו באותה דעה, אנחנו בתמוד דעים בהם. קודם כל, כעמדת בסיס, אני חושבת שהפוך. שכל מה שנאבק באלימות המשפחה, מחזק משפחות ולא מחליש אותן, בסדר? רע מאוד בעיניי המחשבה שחיזוק התא המשפחתי עובר דרך... אדישות או לא לתת מספיק כלים. אוקיי, אז רגע. עכשיו, בכלל על מה אנחנו מדברים? אנחנו לא מדברים פה בכלל על חקיקה פלילית. אנחנו מדברים על עוולה אזרחית, זאת אומרת, משהו שמאפשר תביעת פיצויים, ומשהו שמאפשר לך לבית משפט לקבל צו הגנה. ולכן כל הדיבור הזה על מה קיים כבר בחוק הפלילי לא רלוונטי לנושא הספציפי הזה. עכשיו, אני מוכנה להתווכח הרבה על, על, על דיוק של כלים, בסדר? אם מישהו יגיד לי, לא צריך עוולה אזרחית, צריך סעיף בחוק הפלילי, לא צריך בסעיף הזה, צריך בסעיף הזה, אני מוכנה להתווכח על זה הרבה. מה שמאוד קשה זה שאתמול ישבנו בוועדת חוקה, לא הגענו לדיון הזה בכלל, בגלל שהיה לנו שם שורה של חברי כנסת מהליכוד ומימינה, שרק היו עסוקים קודם כל בלזלזל בעצם התופעה של אלימות כלכלית, לטעון שהיא לא קיימת. אני לא בטוחה שמיים ישבים לזלזל בזה. אני לא יודעת. אני לא בטוחה שהם זלזלו, כי הם העלו טענות... תשמעי את הטקסטים. אני שמעתי את הטקסטים, והם העלו טענות על כך שמה יקרה אם עכשיו הגבר לא יעשה כך וכך, אז ישר בית משפט. כלומר, כל המעורבות של בית משפט בתוך חיי הנישואים, זה מה שמפחיד. קודם כל, היה משהו משונה, אני חייבת לומר. עוד לא התחלנו את הדיון, הם התחילו לומר, גם יש נשים שתתתת... אני אומרת, החוק לא מנוסח בלשון מגדרית. נכון. החוק לא מדבר על גברים דווקא, החוק אפילו לא מדבר דווקא על בני זוג. אני רוצה להגיד לכם, יש תופעה של אלימות כלכלית של ילדים כלפי הורים קשישים, תופעה איומה. נכון. של, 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 של ניצול. בסוף מדובר פה על ניצול כוח לרעה. על זה מדובר. והמטרה פה היא לתת בידי בית המשפט עוד כלי לסייע, בידי מי שפונה אליו. עכשיו תשמעו, כשאדם פונה לבקש סיוע באלימות כלכלית, אנחנו הרי יודעים שרוב מי שנפגע מאלימות כלכלית בכלל לא פונה. נכון? אז כאן יש פה איזה חבוש שמנסה להתיר עצמו מבית האסורים, אנחנו רוצים לתת עוד כלי לעזור לו, באמת לא מצליחה להבין את ההתנגדות. סיום שלך, לא הספקנו לדבר על תקציב, אז יום אחר. אז רק שאלה, זאת אומרת, את יודעת, זה בסוף, קצת יערה אמרה את זה בפתיחת הקטע, שזה בסוף, זה מתחלק שוב, ימין, שמאל, את יודעת, ליברלים, אנטי-ליברלים וכל הדבר הזה. והשאלה אם יש, נגיד, סתם יוכל גבר, אני מעלה תרחיש דמיוני, שיבוא ויתלונן על אלימות כלכלית שישתור, שמעתי היום ככה משהו שקצת יצבן ליברלי שאשתו היא בזבזנית מדי, או בת זוגו, לא משנה מה, והאם הוא יוכל להתלונן נגד הדבר הזה במסגרת הלימוד כלכלית? אבל זה הכחכה של הסיטואציה. זה הכחכה של הסיטואציה. למה הכחכה? לא, כי בזבזנות היא לא אלימות. למה? שנייה, אבל אם הבזבזנות הזו, בא בן אדם אומר, אני רוצה לעצור את הסיטואציה, והצד השני, באופן כזה, אני רוצה להגיד לך שלא מזמן התפוצץ סיפור על זמר מפורסם במדינת ישראל, שככל הנראה סבל מאלימות משמעותית מאשתו, גם כלכלית, אני חושבת, אלא גם ממדים כלכליים. בוודאי שהדבר הזה אמור לתת לו... אני גם לא חושבת ש... אני באמת לא חושבת שזה קשור למגדר. העורכת שלי מצדיקה אותך, אבל אני... מעולה, יצאת מזה בלי... אבל אני חושבת שאם יש לי בן זוג שעובד, ואני לא עובדת, ואני כל יום מוציאה 50,000 שקל על בגדים, יש פה בעיה. ואני עושה לו דווקא, זה לא שעכשיו בזבזנים, בואי תקשיבי, יש בעיה ותלכו ליועץ נישואים. זה לא הנושא פה. לא, כי זה לא העניין פה. זה לא העניין בכלל, כי זה לא קשור. תגידי שהוא גם מתלונן, שזה גם מצדיק תלונן. לא, מה שאני רוצה לומר, אבל שבכלל זה לא הסיטואציות שבהם החוק בא להתמודד. אז מה הסיטואציות? הסיטואציות הן סיטואציות של שימוש לרעה בכוח. למשל, כשמתארת, סתם, אני חושבת על סיפורים ששמעתי, בסדר? מישהי שאמרה,
הייתי צריכה לשים את הכסף במעטפה, את המשכורת החודשית, היה אסור לי לא, לקחת יש אותה. נוראים, יש סיפורים נוראים, יש סיפורים נוראים, על הכנסה לחובות. אתם כל מי שמכיר קצת, יש סיפורים איומים. איך מגדירים את זה? נקסט. חייבים להתקדם. חברת הכנסת תהילה פרידמן, כחול לבן, פוליטיקה לא הספקנו לדבר. לא נורא, יש מספיק. זה תמיד קורה לי איתך. פרסומות, חברים, תודה. חזרנו חברים, אנחנו רוצים לצרף אלינו את ברוך בן יגאל, שלום. שלום, שלום. אביו של הלוחם עמית בן יגאל, השם ייקום דמו. איך אתה מרגיש היום? מוזר, על גבול ההבכה, משום שכל מה שקרה היום בבוקר, שחיילי צבא הגנה לישראל, מקסימים שנכנסו, ואטמו את החדר של המחבל, כעבור שעה, שעתיים אחרי שהם עזבו, הגיעו לשם תושבי הכפר ופשוט הרסו את מה שצהל עשה. הדבר הזה בא ללמד אותנו, במיוחד את בית המשפט העליון, עם מי יש לנו עסק, וחבל, חבל שבית המשפט העליון קושר את הידיים לצבא הגנה לישראל. יש לנו צבא נהדר, יש לנו צבא מצוין, רמטכ"ל, אין דברים כאלה. יש לנו לוחמים מצטיינים. חבל מאוד שבית המשפט העליון לא מצליח להטמיע ולהבין שהמלחמה היא מלחמה משותפת. אין שלנו ושלהם. המלחמה היא מלחמה גם של בית המשפט העליון. כשעמית הבן שלי הלך לכפר יעבד, הוא הלך גם בשם אותם שופטים. הוא היה בצבא הגנה לישראל. הגנה ליהודים, לכן הוא הגן גם על השופט קרא, שהוא לא יהודי. חבל שאותו שופט לא מבין את זה, והם לא מצליחים, הם לא מתגברים על הדבר הזה שנקרא ישראל, שלנו, הצבא שלנו. אם הצבא אומר להם, והשב"כ אומר להם, שהריסת הבתים מהווה הרתעה, והאטימה, זה הרי לא עושה שום דבר. הרי היה, היום הם אטמו, שעה אחרי, פירקו את האטימה. אז מה עשינו תשמע, בזה? תשמע, אני רואה את התמונות של החיילים שם, שאתה יודע, זה לא נראה כמו צבא הגנה לישראל, זה נראה כמו איזה יחידת איתום או משהו כזה מוזר. ואיך הגיעו אליך התמונות? אתה יכול להסביר לי איך הגיעו לך התמונות שמפרקים בעצם את האטימה הזו? התמונות האלה רצו ברשת, הם לא הגיעו אליי, הם רצו ברשת, הם תוך שניות היו, הם עלו לרשת, ואת רואה שאפילו חתום על התמונות האלה, בחור בשם מוחמד, שהוא חתום על התמונות האלה, אני בטח לא מכיר את אותו אדם שצילם את זה, אני לא גר בכפר יעבד, מי שצילם את זה בטוח שהוא תושב המקום, והוא צילם בעצם את כל מה שהם עשו, הם פרקו. תסתכלי על התמונה של האין כניסה הזה, שכתוב בשפה הערבית, ותראי איך הפתח פתוח מחדש, והם הוציאו את כל הקצף שהחיילים שלנו הכניסו ממש שעה לפני. כן. מה אתה אומר לשופט מזוז, לשופטת חיות? אני חושב שכבוד הנשיאה חיות, אם היא אמרה שכבר שני השופטים, גם השופט קרא וגם השופט מזוז עשו טעות, ריבונו של עולם, האם כבוד שני השופטים יותר חשוב מההרתעה של צבא הגנה לישראל? זה לא ברור לי. השופטת חיות לא הייתה מספיק אמיצה לעמוד מול שני חבריה ולומר להם, חברים יקרים, טעיתם. לא רק לכתוב טעיתם, אלא לבצע את מה שהיה מתבקש. דבר אחד היה צריך כן, לעשות בוא, היום. כן, בוא ככה, אני עושה לך טיפה הפסקה, צריך להגיד. כפי שאתה אומר, הנשיאה חיות קבעה את זה, אבל סירבה לקיים דיון נוסף. כלומר, היא אומרת, אולי נפלה טעות בשיקול דעתם, אבל מסרבת לקיים דיון נוסף. נכון, נכון. זה צריך לשאול אותה, לא אני. אני לא הוצאתי את הפסק הלכה הזה, לא הוצאתי את הפסק שום דבר שקשור בדבר הזה. אבל ברוך, בכל זאת, יש פה תחושה שאין פה שר ביטחון ששולט, אין פה ראש ממשלה ששולט, בטח לא הרמטכ"ל שהוא צריך להתנהל לפי המדיניות, יש פה בג"ץ ששולט. אני לא יודע, אני לא מתעסק עם תחום הפוליטי, אני בסך הכל אף שקול ששלח את הבן שלו לצבא הגנה לישראל, לצערי הרב, החזירו לי אותו בארון.
אני עושה את הכל היום למען ההרתעה, לא למען נקמה. אין לי יותר ילדים, אף אחד לא יחזיר לי את המית, אני לא חי בלה-לה-לנד, אני לא חי באשליות. אני עושה את זה רק למען החיילים שלנו. יש לנו, אני, כפי שאמרתי, יש לנו מפקדים מצוינים, יש רמטכ"ל נהדר, אלופים, יש לנו באמת, באמת, אני מאז האסון כל כך נחשפתי לצבא הגנה לישראל, אני רואה את הדבר היפה, באמת, יש לנו צבא נהדר, הצבא הוא, חשוב שאנשים ידעו, עמית לא שירת בצבא הגנה ליהודים, הוא שירת בצבא הגנה לישראל, הוא הגן על כל אזרחי ישראל, ולצערי הרב, כולם עוטפים אותנו למעט המערכת המשפטית, שאני לא יודע למה, לא מצליח להבין את ההיגיון הזה, מחפש היגיון במה שהם כותבים, במה שהם אומרים, לא מצליח. לא מצליח להבין מדוע בית המשפט שאמור להגן עליי, עליי אני אזרח המדינה, עמית אזרח המדינה, עמית הוא חייל של המדינה, הוא נשלח בשם המדינה. למה לא מגינים גם עליו? למה הכבוד? למה אותו מחבל כשעשה את המעשה, מה, הוא היה רווק? למה מדינת ישראל, בית המשפט שלנו, שאמור להגן עליי, כואב את כאב המשפחה הפלסטינית יותר מהכאב של המשפחה הישראלית? שני בתים נהרסו פה, גם שלי, גם של נאווה. ריבונו של עולם, למה אנחנו, אחרי שהחריבו לנו את הבתים שלנו, זה בסדר, וחס וחלילה לפגוע במשפחה פלסטינית, שכאילו לא ידעו, בוודאי שהם ידעו. חשוב שהמאזינים והצופים בבית ידעו, האירוע קרה בחודש רמדאן, ידוע שכל משפחה המוסלמית מתעוררת בשעה 3:00 בבוקר, הם מתעוררים ב3:00 בבוקר כדי לאכול את ארוחה המפסקת של אותו יום. האירוע היה בשעה 4, נראה לכם הגיוני, למי שאותו אבא שעלה לגג, המשפחה שלו אכלה, ופתאום כולם ברחו לחדרים שלהם, ולמה הם ברחו לחדרים שלהם? כי מישהו אמר להם, אשתו לא ידעה את זה, ודאי שהיא ידעה, היא גם עזרה לו לעשות את כל הדברים האלה. זאת עוד הוכחה, תגיד, ברוך, המשפט שלנו יתעלם מזה. ברוך, לא, הקול שלכם נשמע בדיונים בבית המשפט? מישהו מתייחס לעמדה או לאמירה של המשפחה שכולה? בבגץ דיברנו, אני לא יודע אם את יודעת, אבל החוצפה של העמותה, אותה עמותה שהגנה על המשפחה הפלסטינית, כתבה מכתב לנשיא בית המשפט העליון, שלא יינתן יותר אפשרות דיבור למשפחות שכולות. את שומעת נכון, שלא תינתן אפשרות למשפחות שכולות. זאת אומרת, לא מספיק רצחו לנו את הילדים שלנו, עכשיו גם לא רוצים לסתור לנו את הפה. זה לא יקרה. זה לא יקרה. ארגון יד לבנים, ארגון יד לבנים, השתתף איתנו ביחד בתוך העתירה הזאת, והיה איתנו ביחד, אלי בן שם היה איתנו ביחד, והשתתף ואמר שדבר כזה לא יעלה על הדעת. ואני מצפה מהמחוקקים שלנו, שלא ייתנו יד חס וחלילה לדבר הזה. אני מצפה בכלל שכבוד הנשיאה תזרוק אותם עם כל הבקשה המוזרה הזאת, כדי לא לאפשר למשפחות שכולות לדבר. זאת הרי שערורייה הדבר הזה. לא יכול להיות מצב שמשפחה שכולה יסתמו לה את הפה. לא מספיק, רצחו לי את הילד, ריבונו של עולם, ועוד יסתמו לי את הפה. בבית המשפט שהוא שלי, בית המשפט העליון הוא שלי, הוא שלי, הוא לא של הפלסטינים, הוא שלי, השופטת חיות הוא שלי, השופט קרא הוא שלי, השופט מזוז הוא שלי, אני מאמין בהם, הם צריכים להגן עליי, אני לא הפושע בסיפור הזה, המחבל הוא הפושע, הוא צריך לקבל את העונש, הבית שלו צריך להיהרס, לא אנחנו, לנו כבר נהרס הבית. ברוך בן יגאל, אנחנו נמשיך ללוות את הנושא כמובן, וכל החלטה שתתקבל בבית המשפט, אנחנו נמשיך עם הדבר הזה, אנחנו לא נעזוב אותו לרגע. תודה רבה שהיית איתנו, תודה. תודה רבה לכם. מליאה, בואו נעבור למליאה ומיד נמשיך. בגצים ולכיפופי ידיים. למה לא מפעילים מחשבה מראש וכבר פותרים את זה? חינוך המיוחד עבד עד 2:30 בתקופת הסגר, יצאנו מהסגר, אז בואו תרחיבו את המסגרות. תודה רבה, אדוני יושב ראש. תודה רבה, חבר הכנסת אנדרי קוז'ינוב. ישיב סגן שר החינוך מאיר פרוש, ולאחר מכן עמדה נוספת מהצד ליושב ראש ועדת החינוך, חבר הכנסת רם שפע. Thank you.
אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, חברי הכנסת סונדוס סאלח ואנדרי קוז'ינוב, בהתאם למדיניות הממשלה ועל פי החלטותיה, גני הילדים בגילאי 3-6 חזרו ללימודים ביום ראשון ה-18/10. הדבר מעוגן בתקנות סמכויות מיוחדות להתמודדות עם נגיף הקורונה החדש, הוראת שעה, הגבלת פעילות של מוסדות המקיימים פעילות חינוך, תש"פ 2020. מתווה החזרה ללימודים בגני הילדים גובש על פי הנחיותיו של משרד הבריאות על מנת לשמור על ביטחונם ובריאותם של צוותי החינוך, עובדות ועובדי הוראה, התלמידות והתלמידים. יצוין כי פעילות החינוך המיוחד הוחרגה לכתחילה בסעיף 10(ג) במסגרת חוק סמכויות מיוחדות להתמודדות עם נגיף הקורונה החדש, הוראת שעה, התש"פ 2020, שהזכרתי לפני דקה, והיא נכללת גם היא בתקנות סמכויות מיוחדות להתמודדות עם נגיף הקורונה החדש, הוראת שעה, הגבלת פעילות של מוסדות הקיימים פעילות חינוך, שגם את זה הזכרתי לפני דקה, תש"פ 2020. פעילות זו מתקיימת במשך כל התקופה בהתאם למתווים שגובשו על פי הנחיותיו של משרד הבריאות על מנת לשמור על ביטחונם ובריאותם של צוותי החינוך. טוב חברים, זמן כנסת, סיימנו להיום, בעצם לשבוע. כל המאבקים הפוליטיים התרכזו כאן השבוע, וכמובן שנמשיך בשבוע הבא. אנחנו חוזרים ביום ראשון בשעה 16:00. שי היקר, אנחנו עוברים אליך.